ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. בערב הזה יהיה לעילוי נשמת נדרה בת לאה, נג'מה בת רוזה, תמיר בן אילנה, ולעילוי נשמת הוריי וחמים נוחתם עדן. בפרשת השבוע אנחנו לומדים כמה דברים חשובים מאוד, כיצד נוכל לזכות לחיי העולם הבא. ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם. בעניין התחברות של אנשים זה לזה, רואים אנחנו דבר פלא. ייתכן שאחד יעשה טובה גדולה לחברו בנפשו, יציל אותו ממוות לחיים, ובכל זאת אין מתהווה ביניהם שום התקשרות והתחברות והתדבקות. ואם אפילו ירגיש טובתו וירגיש עצמו מחויב לו וחב לו את חייו, אבל להיות דבוק בו אינו נעשה. לעומת זאת, בענייני רוחניות, אם אך יש להם איזה קשר מושכל בשכל או בתורה, כשרק יעסקו יחד בדברים רוחניים, מיד מתחברים, מרגישים התדבקות ביניהם בנפשותם ונעשים אוהבים גמורים זה לזה, כמו שאומרת הגמרא בקידוש למד, את ואהב בסופה, מתחילה אויבים ולבסוף נעשים אוהבים. מה אמרנו? אמרנו שיש שוני והבדל גדול ומהותי בין אנשים שעשו טובה אחד לשני בגופים לבין הרוחני. אדם הציל את חברו מתביעה, הציל אותו בניתוח, הציל אותו בכל דרך מתאונה, בכל מצב, במלחמה, לא נעשים מחוברים לאחר מכן בחיבור גמור. מקרים נדירים אולי כן, הכרת הטוב מגיעה לדרגות כאלה שאדם מרגיש חב את חייו, מקרים בודדים. אבל לא מצינו שכל מי שיצא מניתוח אצל רופא שהציל את חייו בניתוח ממחלה קשה, אז הוא כבר הולך אליו לביקורים פעם בשנה, פעמיים בשנה, מזמין אותו לכל האירועים שלו וכו' וכו'. הוא אומר תודה, מקסימום שולח לו מסגרת עם תמונה וזהו. אבל אם בן אדם מחובר לחברו אפילו בקשר כלשהו רוחני, דיבר אותו באיזה דבר תורה או איזה דבר מושכל, כבר נעשה חיבור ביניהם וכיף לו להיות איתו ורוצה להמשיך קשר איתו ומחובר איתו. מה קורה פה? למה זה עובד ככה? איך זה עובד? אלא רואים מזה שאם אך התעסקותי ברוחניות, סגולת הדברים שמוכרחים לתוות אוהבים גמורים ומדובקים זה לזה בתכלית. כיצד יכולים להבין זאת? מאיפה זה נובע? אלא סוד הדבר הוא שברוחניות אין במציאות נפרדים כלל, אלא אחדות גמורה. רוחניות אין פירוד כלל, אלא אחדות גמורה. בנפש אין עניין של פירוד. עניין הנפשות זה אחדות, מציאות של אחדות. זאת אומרת, כמו שאנחנו מבינים ומציירים את סוד האחדות של הבורא, זהו סוד של איחוד הנפשות שהם מאוחדים בתכלית. הרי כל אחד מאיתנו חלק אלוקה ממעל. בקדוש ברוך הוא אין פירוד. אז במושג של חלק אלוקה ממעל, זאת אומרת שאנחנו מהות ממהותו יתברך, פירושו שאין פירוד. זה מה שאנחנו אומרים, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד ממש. אז כמו שאתה אחד ושמך אחד, ככה מי עוד יש
כעמך ישראל, גוי אחד ממש, אחד אבל ממש באחדות גמורה. כמו שאמרו חכמים שעם ישראל זה סה, כמו סה שמקבלת מכה באחד האיברים, מרגשת בכל גופה. ככה ישראל הם קומה אחת, אחדות אחת. לכן, כשנוגעים אפילו נגיעה קלה ברוחניות, בחוכמה ובשכל, שזה העניין של הנפשיות, מתחברים תכף למקור האחדות, כמו טיפה שנופלת לתוך הים, מיד היא מתאחדת בו. לא תוכל להבדיל יותר. איפה הטיפה הזאת שנפלה פה? מיד היא מתאחדת. ככה שכל שנפגש עם שכל, דבר תורה, רוחניות, נדבק ישר ומתערב, נהיה אחד. אז כל שכן משהו חוכמה, משהו שכל, מחשבה, שזה נפשיות, מתחבר ומתדבק ונעשה אחד. וכשנעשה אחד, מרגיש אחד את חברו ואוהבים זה לזה בנפשם, שבאותו סוד של איחוד הנפשות, הרי הם אחד ממש. יש לזה הרבה דוגמאות, ישראל ערבים זה לזה. הערבות הזאת היא כזאת שכל אחד ערב לשני, למה אם אני עושה מצווה, היא משפיעה לכלל, אם אני עושה חלילה עבירה, היא גם משפיעה לכלל. לכן אחד שחוזר בתשובה, זה כאילו כל העולם חזר בתשובה והוא תיקן. איך אפשר שאחד חזר בתשובה, זה מועיל לכולם? כי כשהוא עשה עבירה, אז זה הלך גם לכולם, מתחבר לכולם. כשהוא חזר בתשובה, זה הסתלק מכולם, מכל אותם שהוא. כי ברוחניות כולם מאוחדים. והנה כמו שרוחניות, כל משהו ומשהו מדבק ומאחד, כך ההפך מרוחניות. זה מפריד וגוזר את המאוחדים. הפסוק אומר, לתאווה יבקש נפרד. המושג שנפרד, פירוד, שייך בגופים. מה גורם לזה? התאווה, הרצון. אם אמרנו שאנחנו מאוחדים ברוחניות, אז איך זה שיש אנשים פרודים אלה מאלה? משום שלתאווה יבקש נפרד. אם יש לך תאווה או רצון, שזה עצמי, עצמי, אישי, אנוכי, אגואיסטי, ממילא אתה נפרד מאחרים, כי אתה דואג רק לעצמך. אז זה גוזר, מחתך ומפריד. אומר רבנו יונה בשערי תשובה א' למד א', מי שהולך אחר תאוותו הוא נפרד. מצד הטבע של הנפשות, הרי כולנו אחד. ועניין הפירוד זה שאנו רואים, הוא דבר פלא, איך אפשר להפריד ולגזור את האחד? בגילה לנו הפסוק, סוד גדול, שהתאווה והרצון זוהי מכונה מחתכת נפשות. כמו שמצינו בגשמיות דברים שיש בהם סגולה לחתך, יהלום חותך זכוכית. כך יש דבר החותך ומפריד את איחוד הנפשות, וזהו התאווה והרצון. זהו הסוד של לתאווה יבקש נפרד. ולכן התורה קורא ליצר הרע מפריד אלוף. אלוף זה הקדוש ברוך הוא אלופו של עולם, והיצר הרע הוא מפריד אלוף. קודשא בריך הוא וישראל ואורייתא אחד הוא. זה הכל אחדות גמורה. מי יכול להפריד ביניהם? מפריד אלוף. מי זה מפריד אלוף? יצר הרע. שהתפקיד שלו להפריד בין הקדוש ברוך הוא לבין ישראל. והוא עושה פירוד בין הדבקים. אז נמצא שכל העסק שלנו זה איחוד ופירוד. או שאנחנו יודעים ומסוגלים להתאחד, או פירוד. למה עכשיו יש חורבן? בגלל שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? זה פירוד. מה זה שנאת חינם? כל אחד דואג לעצמו. אף אחד לא דואג לשני. כל אחד דואג לעצמו.
דואג לעצמו, לבית שלו, לפרנסה שלו, לעניינים שלו, הכל לעצמו, ממילא אין אחדות. כי ברגע זה נוגע על חשבון עצמו, אז הוא כבר נפרד, יש לו תאווה אחרת, יש לו רצון אחר. אבל אם יושבים סביב שולחן אחד ומדברים דברי תורה, זה לא משנה, פתאום כולם מתאחדים, לא משנה. לא משנה מאיזה גוון אתה, מאיפה אתה, שום דבר לא משנה, יש מאחד. מה מאחד? תורה. תורה וישראל וקודש הבריך הוא אחדו. אז ברוחניות יש אחדות, בגופים יש פירוד. מצינו בגמרא, בבא בתרא תזן, בעניין שלושת רעי איוב, אמר רב יהודה, אמר רב, מלמד שכולן נכנסו בשער אחד. מה פירוש? בשעה שקרה מה שקרה לאיוב, שמתו לו 10 הילדים, ושעני, ושקיבל את השחין בכל גופו, וחלה, שלושת רעיו הגיעו בבת אחד, כשהמרחק ביניהם 300 פרסה. 1,200 קילומטר מרחק בין כל אחד ואחד. איך הצליחו להגיע כולם בבת אחד? איך הרגישו כולם בבת אחד מה שעובר איוב חברם והגיעו בבת אחד? יש אומרים שהיה להם כתר שהיה אומר להם, יש אומרים שהיה להם אילן, שאם העלים שלו היו קומשים, אז הם היו יודעים שמשהו קרה. אמר רבא, היינו דאמרי, אין שאו חברה כחברה דאיוב או מיטוטה. או חברותה או מיטוטה. או חברים, אם יש לך חברים כמו איוב, אשריך, אם לא, מיטוטה, עדיף למות. הוא קנה לך חבר. לפי המובן שהייתה זו רק סגולה, אז איך לומדים מזה או חברותה או מיטוטה? אבל לפי הדברים שלנו מבואר היטב, שמתוך האיחוד והדיבוק שהיה להם זה עם זה, כי הם היו בסוד איחוד הנפשות, ונפשותם היו מאוחדות ממש, על כן אפילו שהיה איש לרעהו מרחק 300 פרסה, לא הייתה שום חציצה ביניהם, והרגישו תכף את הצער של איוב, כאילו הם עצמם מרגישים בלי שום הבדל. זהו סוד איחוד הנפשות, להרגיש ממש זה את זה בלי שום חוצץ. זה נשמע לנו מוזר, נכון? אנחנו לא רגילים דבר כזה, אבל אני אגלה לכם שאתם כן רגילים דבר כזה. יש פה כמה אמהות שאני מאמין, שלא פעם הם אמרו, איפה הילד? ויצאו החוצה וראו אותו, אופ, עומד להידרס. איך האמא הרגישה פתאום, פתאום היא נזעקה, איפה הילד? כאילו הרגישה שהילד באיזה צרה, מצוקה או משהו, יוצאת החוצה, או שהיא באה ורואה סמיכה שמכסה אותו על הפנים, או משהו כזה. איך זה? כיוון שיש איחוד הנפשות ממש, מרגישים מה שהשני מרגיש. ככל שהאיחוד יותר גדול, ככה הרגש יותר גדול. אני לא צריך להגיע עד רעי איוב, גם בבית יש כאלה שהרגישו מרגישים ואולי ירגישו בהמשך. אבל זה תלוי שוב פעם עד כמה חיבור יש בדבר. אצל משה רבנו עליו השלום כתוב, וייר בסבלותם. ורשי מפרש, נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. אין הפירוש שהוא ראה איך הם סובלים. יצא וראה אותם משועבדים, אלא ראה את הסבל שלהם ממש. מה הם חשים? מה הם מרגישים? מה הם כואבים? הרגיש את מכאובם ויסורם, שנגע הסבל לליבו ונפשו ממש. ומפני שהיה משה רבנו עליו השלום מאוחד בנפשות של כלל ישראל, על כן הרגיש בצרתם כמותם ממש. נתן עיניו וליבו. עיניים זה דבר פיזי שרואים איתו, ולב זה עניין של הרגש. נתן עיניו וליבו,
יש בעיה, יש הרבה אנשים שהם בלי לתת עיניים, הם לא יודע, חיים בהרגשה שהם בעלי רוח הקודש, בעלי רוח בלי קודש. אבל יש כאלה, הם לא צריכים בכלל לבדוק בעיניים, הם אומרים לך ישר את דעתם, זה ברור להם, זה פשוט להם, בלי שום בדיקה, בלי שום דבר. לדוגמה, בנושא כשרות המטבח, בשר, עופות, שאר הדברים, יש הרבה שמתירים לאכול הכל בלי שום בעיה, בלי לבדוק, בלי לגשת לבית המטבחיים, בלי לעבור לראות הכל מאלף עטב את כל התהליך, סתם ככה אומרים, הכל בסדר, הכל אותו דבר, אין שום דאגה, אתה יכול לאכול, תהיה רגוע. על סמך מה אתה אומר? אין פה נתן עיניו. יש פה אולי נתן ליבו שהוא רעב. או שהוא רוצה לשמור על קשר עם הקהילה, שלא יגיד שהוא קיצוני. אבל אין פה נתן עיניו וליבו. פה נתן עיניו זה שיצא לראות בסבלותם, ולחוש בדיוק מקרוב הכל, והוא היה כתף השנייה, שאם הוא ראה מי שמצטער, אז הוא לקח את המסע ממנו ושם עליו. זה משה רבנו. לא ישב בארמון של פרעו ואמר ככה וככה וככה, ואמר כל מיני חשבונות שתכף נלמד. איך הוא לא עשה חשבונות? מכל מקום זה בבחינת ראו ראיתי את עוני עמי, כי ידעתי את מכאוביו. השם אומר, ראו ראיתי, הקדוש ברוך הוא ראה בשעבוד שמשעבדים, מצרים את ישראל. כי ידעתי את מכאוביו, ידיעה של הקדוש ברוך הוא, זה לא ידיעה משמועה, זה ידיעה ממשית. לא בגדר השתתפות בצער, אלא בצרתם לא צר. אותה צרה, אותם מכאובים, כביכול אצל הקדוש ברוך הוא זה בהרגש גם כן. קלני מראשי, קלני מזרועי. עמו אנוכי בצרה. דהיינו שהקדוש ברוך הוא מרגיש בצרת ישראל ממש. כך היה משה רבנו. זה מה שמצינו. חכמים אומרים במדרש שמשה רבנו עליו שלום היה נותן כתפיו, הוא מסייע לכל אחד ואחד מהן בעבודתו. כמו שנושא מסעו, כאשר כבד לו על כתף אחת, מעביר את המסע לכתף השנייה. כך היה משה רבנו כתף שנייה לכל מי שהיה קשה לו. והוא היה נושא את המסע במקומו. רואים עד כמה איחוד הנפשות היה בין משה רבנו לעם ישראל. לפי זה מבואר מה שאמרו חכמים זיכרונם וברכה, שהסיפורים האלה שכתבה התורה אודות משה רבנו עליו השלום, הם ההקדמה והביוגרפיה של משה רבנו, שבזה היה סודו. הוא היה מנהיג שנושא את הכלל ישראל כאשר יישא האומן את היונק. שהיה מאוחד בנפשותיהם של כלל ישראל. אם על כבשה משה רבנו רץ כמה מילים בשביל להחזיר אותה ולא ידע שהיא צמאה ונשא אותה על כתפיו, כל שכן כל אחד ואחד מישראל. למה הוא נבחר להיות הרועה הנאמן של עם ישראל? זאת אומרת, משה רבנו היה מאוחד עם כלל ישראל. יוצא לנו מזה יסוד חדש בעניין אהבת הבריות ושנאת הבריות. תשמעו את המסקנה. כשאדם עוסק במושכלות, בדברי תורה, בחוכמה, במחשבה, זה אומר שהוא עוסק באהבת הבריות. אפילו הוא לומד לבד בבית, אף אחד לא רואה אותו והוא לא רואה אף אחד. הוא עוסק באהבת הבריות. למה? כי על ידי זה מתהווה אצלו אחדות. כי אמרנו מה קושר בין הנפשות? רוחניות. אז מתהווה אצלו אחדות, והוא נכנס בסוד איחוד הנפשות. אבל כשאדם כזה לומד,
הוא נעשה אחד, באהבה אחת, גמורה בתכלית עם השאר. לעומת זאת, כשאדם עוסק בהרחבת הבית, בקניית הרכב, בעניינים שלו, בתאוות או ברצונות שלו, הרי הוא עוסק בשנאת הבריות. הוא לא חושב על אף אחד, רע. אבל עצם עיסוקו בענייני גשמיות יוצר פירוד. לתאווה יבקש נפרד. כל מי שמלא רק תאוותיו ורצונותיו, הרי שהוא עוסק בשנאת הבריות. נמצא לפי זה שאפשר לאדם לשב יחידי בתוך ביתו, ולהתעסק בשנאת הבריות. כאשר הוא יושב ועוסק בתאווה ורצון, הוא מפריד את עצמו מכל סוד האחדות שלמדנו עליו. כדי להבין את זאת, בואו נראה דבר מדהים. מחובת כל אחד ואחד מאיתנו להיות חלק מן הכלל. לא יוצא מן הכלל, לא חוץ לכלל, לא אחד בפני עצמו, אלא אחד שהוא חלק מן הכלל. כי מצב האדם והצלחתו תלוי באיזו מידה זכה להיות חלק מן הציבור. שבתורת יחיד קשה מאוד לזכות להצלחה ברוחניות. יש 48 קניינים לתורה, ביניהם דיבוק חברים. זה אחד מהתנאים, אם לא אין לו קניין בתורה. זאת אומרת, ככל שאדם ירצה ללמוד לבד ולהתעסק ברוחניות לבד, קשה מאוד לזכות להצלחה ברוחניות. ובפרט בדורותינו אלה שהניסיונות גדולים מאוד וקשים מאוד, כמעט ולא ייתכן, ותקוותו מועטת. רק באופן שכלול בתוך הכלל יש תקווה. והיינו שאומרת הגמרא בברכות למד, נשתיף איניש בעדי ציבורה. לעולם אדם יהיה שותף בתוך הציבור, יהיה מעורב עם הציבור. כשהוא נעשה חלק מן הציבור, יש לו גם הגנה של ציבור, יש לו סיעתא דשמיא של ציבור, יש לו השראת שכינה של ציבור. הרבה מעלות יש מכוח ציבור. אפילו אם הציבור לא כולם כשרים, אבל כוחו של ציבור הוא עצום. הרי אם יהיה מניין של החזון איש, ושיהיה הבן איש חי, ויהיה הגאון מווילנה, ויהיה רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר בעל הנס, ויהיה דוד המלך ושלמה המלך, ועוד שניים, ויהיו תשעה, אין פה מניין. ואם צרפו אחד מהקהל הזה, יהיה מניין. שכינה שריה, אבל אם לא הם רק תשעה, אפילו כל הגדולים האלה ביחד, אין פה דין של מניין. אין פה עניין של עדה. רק אם יש עשרה. אז זאת אומרת, כל יהודי, הוא נחשב מאוד מאוד לעניין של ציבור, גם אם הוא לא משהו מיוחד. אז אדם צריך להיות חלק מציבור, לכן גם כל הברכות והתפילות שלנו נאמרות בלשון רבים. ואפילו תפילת הדרך שאמרתי בדרך לכאן היא בלשון רבים. אפילו שהבקשה היא בקשה פרטית. מכל מקום תקנו חכמים לאומרה בלשון רבים, שרק כאשר כולל עצמו בתוך הכלל יכול לבקש. הסבא מקלם זיכרונו לחיי העולם הבא היה מעורר שאפילו מצב הבריאה בעולם הוא כך. כי העולם הוא מדיני. וכל קיומו הגשמי מתאפשר רק על ידי הכלל. ולו יהיה יחידי בעולם, נגיד שאחד מאיתנו היה יחידי בעולם, לא יוכל לספק לעצמו מזון ומלבוש וכדומה.
אתה רוצה לאכול עגבנייה, אתה צריך שיהיה לך קרקע, שאתה תזרע, ואחר כך יגדל לך עגבנייה, ואתה צריך להמתין עד שיהיה. אתה רוצה גם לפיפון, אתה צריך גם, אתה רוצה פירות, אותו דבר, הכל אתה צריך לבד. אתה רוצה לחם, צריך שיהיה לך שדה וחיטה, ו-11 מלאכות עד שתוכל לאכול את הלחם שאפית באחרונה. אתה רוצה שיהיה לך בגד, אז אתה צריך שיהיה לך משי, או שיהיה לך צמר, או שיהיה לך ככה, אז שיהיה לך גם עדרים, אתה צריך לנהל אותם ולגזוז את צונם, את צמרם, ואחר כך לתפור, ואתה צריך לדעת לתפור, ואתה צריך לעשות גזרה, מתי תצליח לעשות משהו מכל מה שאתה צריך? אם לא תהיה כלול בתוך חברה, שזה עושה זה, וזה עושה זה, וזה עושה זה, וכולם ביחד שרתים את כולם, לא תוכל לחיות יחידי. אז זאת אומרת, לו יהיה יחידי בעולם, לא יוכל לספק לעצמו מזון ומלבוש וכדומה. כל אחד מספק לאחרים קיום, ועל ידי כולם כאחד מתקיים העולם. אתה נכנס לסופר, ואתה רואה אלפי מוצרים על המדף. בגרמניה חשבו עליך, באירופה חשבו עליך, בסין חשבו עליך, בכל מקום חשבו עליך, מה אתה תרצה לאכול, מה אתה תאהב, ומה אתה תרצה להשתמש, באיזה כלים וכו' וכו'. וכולם ביחד חושבים מה אתה צריך. ואתה בא ולוקח הכל מוכן. אם לא חושבים עליך ולא מתכננים את זה, ולא מכינים את זה, איך היית? היית פרימיטיבי כמו פעם, והיית צריך לדאוג לעצמך. ככה גם ברוחניות. יחיד לבדו אין לו זכות קיום. רק בתוך הכלל יש קיום ליחיד. על זה נאמר בירושלמי נדרים ת' ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. ההצלחה של האדם זה רק על ידי ואהבת לרעך כמוך. הארי הקדוש אומר בתחילת התפילה, צריך להגיד שהוא מקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך. בכל מה שאתה שואף לעצמך, כך תהיה שאיפתך להטיב לאחרים. על זה נאמר, טוב עין הוא יבורך. אל תקרא יבורך, אלא יברך. מי שיש לו עין טובה, יש לו כוח הברכה. אבל מי שיש לו עין רעה, כמו עפרון החיתי, אז זה בכלל ארור. זאת אומרת, הוא חושב רק על עצמו. הוא לא מסוגל לחשוב על אחרים לטובתם. ועכשיו אני הולך להגיד לכם דבר שהוא מזעזע. מזעזע. אני לא אמרתי אותו. אמר אותו בעל חובת הלבבות רבנו בחיה לפני 1,000 שנה. רבנו בחיה החסיד כותב בספרו חובת הלבבות שער הביטחון פרק ד' גמול העולם הבא, אין אדם ראוי לו במעשהו הטוב בלבד, אך יהיה ראוי לו מן האלוקים בשני דברים. אומר רבנו בחיה, אף אחד לא יזכה לעולם הבא. אף אחד. רק אם הוא יעמוד בשני דברים. זאת אומרת, אין אדם ראוי לו במעשהו הטוב בלבד. פירושו, אתה מקיים את כל תרי"ג מצוות. אתה לא עובר שום עבירה כלל. אתה צדיק גמור. אתה מאלה שיכול למות רק בעטיו של הנחש, כמו 4 שמתו רק בעטיו של הנחש. אתה צדיק גמור, לא מגיע לך עדיין עולם הבא. לא מגיע לך. כל עמל אדם לפיהו, הלוואי באדם יזכה בכל התורה והמצוות שלו, בשביל מה שהוא אוכל, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. כל עמל המצוות של אדם, הלוואי שיספיק לפיהו. שאומר רבנו בחיה, שאם אדם יקיים את כל המצוות כולם, כמו שאמרנו,
אינו יכול להחזיר לקדוש ברוך הוא על טובה אחת מאלף אלפי אלפים ורוב ריבי רבבות פעמים הטובות שעשה עמנו ועם אבותינו. כל מה שעשית ותעשה כל ימי חייך לא מספיק לטובה אחת שהקדוש ברוך הוא עשה עמך. איך אתה יכול להחזיר לו? במה אתה יכול להחזיר לו? יש לך משהו משלך שאתה יכול להחזיר לו? גם מה שאתה מחזיר לו זה משלו אתה מחזיר לו. מה אתה עושה טובה שאתה עושה מצוות? מצוות אתה חייב. כמו שאדם יגיד, אתה יודע כמה נשמתי היום? אתה יודע כמה נשימות התאמצתי? אתה יודע כמה פעמים אכלתי? כמה שתיתי? אתה יודע כמה נחתי? כמה... אתה עושה טובה? בשביל שתוכל לחיות אתה עושה את זה. אתה לא עושה את זה בשביל הקדוש ברוך הוא, או בשביל אמא שלך, או בשביל אבא שלך. אתה עושה את זה כי אתה רוצה לחיות. בשביל לחיות צריך לקיים תורה ומצוות. כמו שאם אתה רוצה להיות אזרח במדינה, יש חוקים שחלים עליך ויש איסורים שחלים עליך. אם אתה עושה אותם אתה לא מקבל פרס. שום אזרח טוב לא קיבל פרס. יש לו רק חובות. אפילו את הכביש שלכם סללו רק עכשיו אחרי לא יודע כמה עשרות שנים. ואני הגעתי היום בדיוק שהוא חדש. אבל אדם צריך להבין, אתה לא עושה טובה שאתה אזרח טוב. אתה צריך להיות כזה. זה שאתה אזרח של הבורא יתברך ואתה מקיים את החוקים שלו ואת המצוות שלו, כל הכבוד לך. אבל לא מגיע לך על זה פרס, הפוך. אם לא תקיים, מגיע לך עונש. באיזה רשות אתה משתמש בכל מה שהוא נתן לך ולא עושה את מה שהוא אומר? נו, אז לזכות לחיי העולם הבא, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כתוב במפורש. כן, אבל לא כתוב שיש לך חלק. כתוב כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. לא כתוב שכל ישראל יש חלק בעולם הבא. אתה יכול לזכות לחלק הזה, אתה יכול לזכות. כתוב שכל אחד מישראל יש לו חלק בגן עדן ויש לו חלק בגיהנום. אם זכה נוטל חלקו בגן עדן, בחלקו של גיהנום הולך לרשעים. אם לא זכה, אז הוא נוטל את חלקו בגיהנום, וחלקו של גן עדן הולך לצדיקים. תכף נבין איך זה עובד. אבל כל אחד יש לו חלק. השאלה מה תזכה? באיזה חלק? אתה רוצה לזכות לעולם הבא? אומר רבנו בחיי, תקשיבו שוב. אין אדם ראוי לגמול עולם הבא במעשהו הטוב בלבד. אך יהיה ראוי מן האלוקים בשני דברים. האחד, שיורה בני האדם עבודת הבורא יתעלה. וואי וואי וואי. כל אחד צריך להיות מחזיר בתשובה. רק מי שמחזיר בתשובה מקבל עולם הבא על בטוח. יורה בני אדם עבודת הבורא יתעלה. כמו שכתוב ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם בעד. וכאשר יתקבץ למשתדל הזה גמול הצדקתו, שהוא מצדיק את האחרים, אל גמול צדקתו, שהוא לא יהיה רשע, הוא יהיה רשע ויצדיק את הרבים, צריך שיתחבר זה אל זה, יהיה ראוי לגמול העולם הבא. עוד פעם, מתי? כאשר יתקבץ למשתדל גמול הצדקתו אל גמול צדקתו, יהיה ראוי לגמול עולם הבא. והוא ממשיך ומסביר שם, שמשום כך לא העריך התורה לבאר את ייעודי העולם הבא. למה לא כתוב במפורש בתורה מה הייעודים שאדם יקבל לחיי העולם הבא? כי אין זה תלוי רק במעשיו. אם הוא יקיים את כל התרי"ג מצוות, זה לא תלוי רק בזה, אלא תלוי עוד האח לימד והצדיק את הרבים. לכן אם התורה הייתה כותבת במפורש שכל אחד מקבל כך וכך, אדם היה מסתפק בעבודתו והיה בטוח, הנה אני לא עברתי עבירה, קיימתי את כל המצוות, אז אני בן העולם הבא. לא, אין דבר כזה. הגמרא בשמחות אומרת שרבי עקיבא לפני הקבורה של הבן שלו
עמד בבית הקברות ואמר, מובטח אני שבני זה בן העולם הבא. למה? שזיכה את הרבים. מה, הבן שלו היה תנא קדוש? היה חסיד גדול? היה ירא שמיים? בנו של רבי עקיבא. נו, אז למה אתה אומר שזיכה את הרבים? למה אתה לא אומר שלמד תורה יומם ולילה? למה אתה לא אומר שטענת עניות? למה אתה לא אומר הרבה דברים אחרים? שנתן צדקות, שעשה חסדים? למה אתה אומר זיכה את הרבים? כי רק בזה אתה יכול לזכות לחיי העולם בעל בטוח. ומה הנימוק שלו? אומר רבי עקיבא כך. משה ואהרון הוציאו את עם ישראל ממצרים. אבל גם לולא משה ואהרון, היה הקדוש ברוך הוא גואל את ישראל ממצרים. למה? משום שהייתה הבטחה לאברהם אבינו, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. זאת אומרת, השם הבטיח לאברהם שבניו יהיו בגלות מצרים, ואחרי כן יצאו. אז יש הבטחה שהם יגאלו ממצרים. על ידי מי? אנחנו יודעים שהם יצאו על ידי משה ואהרון. אומר רבי עקיבא, שאם לא היה גואל אותם על ידי משה ואהרון, אז היה גואל אותם על ידי אחרים. למה הוא גאל אותם על ידי משה ואהרון? כי הם גלגלים זכות על ידי זכאי. מי היו הכי זכאים בדור ההוא? משה ואהרון. והם גלגלים זכות, תמיד מגלגלים זכות על ידי זכאי. אם הוא לא זכאי, לא מגלגלים זכות על ידו. אז הגאולה נתגלגלה על ידי הזכאים משה ואהרון. אם הם לא היו, אז היו זכאים אחרים שעל ידם הייתה מתגלגלת הזכות. מה לומד מפה רבי עקיבא? אם מגלגלים זכות על ידי זכאי, מי מגלגלים זכות? מן השמיים מגלגלים את זכות הגאולה על ידי מי? על ידי מישהו זכאי. זו עדות מן השמיים שהוא זכאי. שאם לא כן, לא היו מגלגלים זכות זו על ידו. אז מי שמגלגלים זכות על ידו, בשמיים הוא זכאי, הוא בן העולם הבא. וכיוון שהבן שלי זיכה את הרבים, מובטח אני שהוא בן העולם הבא. כי אם גלגלו זכות דווקא על ידו, אז הוא בן העולם הבא. הנה יש לכם את רבי עקיבא, חותמת על רבנו בחיי בחובת הלבבות. כי רבי עקיבא יכול להגיד על בנו עוד דברים נוספים. לא. הוא אמר, זה הראיה. זיכת הרבים הוא זכאי בשמיים. זכאי בשמיים בין העולם הבא. אז זאת אומרת, רבותיי, אם אנחנו רוצים לזכות לחיי העולם הבא על בטוח, על בטוח חייבים לזכות את הרבים, להורות את הרבים, את עבודת הבורא ויראת שמיים, חייבים. חייבים להוכיח בשער, גם כשלא עושים מה שצריך, שנאמר הוכיח תוכיח את עמיתך, אם לא אין שום ביטחון. הדבר השני שאומר רבנו בחיי, מי עוד יכול לזכות? אתם יודעים מי יכול לזכות? הוא אומר, המקרה השני שיכול לזכות, זה רק נדבה מאת השם יתברך. אחד שהקדוש ברוך הוא מצא חן בעיניו, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, יאללה מערוף, תעלה לעולם הבא, תעלה. זה רק נדבה, לא בזכות המעשים. אפילו שיהיה צדיק גמור, לא בזכות המעשים, נדבה. זה מזעזע, זה מפחיד. זאת אומרת, כל מישהו אנוכי ואגואיסט ודואג לעצמו, ואומר, מה אני אדאג לאחרים? אני רוצה לתעלות, אני רוצה אני אשקיע בזה, אשקיע בזה, נשאר עם הארץ. אני רוצה לעלות. אדם כזה, אין לו הבטחה שהוא יהיה בין העולם הבא. אפילו תהיה אדם מורם מעם. אין לך הבטחה, יא חביבי. אין לך. אז תקשיבו את ההמשך של הדברים. נורא למתבונן
שכל מי שמסתפק רק בעבודתו הפרטית ולא יזכה את הרבים, לא ישיג גמול בעולם הבא. מסקנה. וכן הנהגת השם יתברך בכל העניינים, ומשום כך הכרח שהאדם יעבוד על המידות שבו ויתנער מאהבת עצמו וידאג להטיב לזולתו. רבנו חיים מוולוז'ין, זכרונו לחיי העולם הבא, אומר בנפש החיים בהתחלה, אומר שכל מה שנברא אדם בעולם זה לזולתו. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך. אדם לא נברא לעצמו. אדם נברא מדיני, חברתי, הוא לא נברא לעצמו. אדם נברא לזולתו. עיקר העבודה של האדם לזולתו. שמואל, הנביא המסתובב כל שנה, מקיף את כל ישראל ממקום למקום, והוא נקרא הצדיק הגדול יותר מהסנהדרין. סנהדרין היו יושבים במקומם, משם יוצאת הוראה לכל עם ישראל, אבל אלה צדיקים בדרגה שנייה. למה? הם ישבו במקום, מי שבא שאל, ענו לו. אבל שמואל הלך וכיתת את רגליו בכל מקום ללמד דעת. פנחס לא עשה כך, ו-72,000 או 70,000 שהיו במקרה של פילגש בגבעה, נתלה קולר בצווארו ובצוואר הסנהדרין, שהיה להם להרים סמלותיהם ולקשור את מותניהם וללכת פעם לחברון ופעם ללוד ופעם לירושלים, כל פעם במקום אחר ללמד מוסר, ולא היו מגיעים למעשה פילגש בגבעה כמו שכתוב בסוף שופטים. אבל כיוון שלא עשו את כן, הקולר תלוי בצווארם. חייבים לזכות את הרבים וללמד את הרבים דעת. חייבים, חייבים. עכשיו התבהר לנו מה שכתב הרמב״ם. הרמב״ם כותב בפרקי הצלחה, וכך הוא פוסק גם ביד החזקה, שיכול אדם להגיע קרוב למדרגת משה רבנו, ולהפך יכול לרדת עד קרוב לירובעם בן נבט. משה רבנו זכה וזיכת הרבים, זכות הרבים תלויה בו. ירובעם בן נבט חטא והחטיא את הרבים, חטאת ישראל בו ועליו. לכאורה למה נקט הרמב״ם דווקא את משה רבנו? למה לא אמר לאבות הקדושים? אם רוצה אדם יכול לתות את עצמו להיות כאברהם יצחק ויעקב. הרי חכמים אמרו לנו בגמרא, חייב אדם לומר מתי הגיעו מעשה למעשה אבות אברהם יצחק ויעקב. למה אומר למשה רבנו ולירובעם בן נבט שני קצוות? נראה בזה שיסוד זכותו של משה רבנו היה זיכוי הרבים. לכן כתוב משה זכה וזיכת הרבים. זכות הרבים תלויה בו. וכך הייתה תחילתו של משה רבנו. יצא אל אחיו, ראה בסבלותם, נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. וכך היה המשך דרכו של משה, שהיה רועה נאמן לעם ישראל. ואחר כך ראה את המתקוטטים, ואחר כך ראה את המצרי, ואחר כך הוא רב עם הרועים להציל את בנות יתרו. בכל מקום הוא נתן דעתו. לעומתו ירובעם בן נבט דאג רק לעצמו, לכן החטיא את הרבים ועמיד עגלים שלא ילכו לירושלים לעלות לרגל, בשביל שלא ייראה כעבד ליד המלך מיהודה. ודאי, אבל מה נאמר בעיקר? נאמר משה זכה וזיכה את הרבים, הוריד תורה לישראל, לימד את כל ישראל תורה, לא אכל, לא שתה, 120 יום, עלה, נלחם במלאכים, מסר נפשו, אמר אני לא שקול אפילו כציפורן אחד שלהם, מחני נא מספרך אשר כתבת. מה לא עשה בשביל עם ישראל לזכותם? כמה נלחם, כמה פעל, בשביל שילמדו, שידעו, שיעשו וכו'.
והיינו כמבואר שעיקר הזכות והעוון תלוי בזיכוי הרבים. עיקר הזכות של אדם תימדד לפי זיכוי הרבים שהיה לו בחייו או לא. אז עיקר הזכות והעוון תלוי בעניין זיכוי הרבים. לדוגמה, אדם שרואה אנשים שחוטאים והוא שותק, הקולר תלוי בצברו, היה יכול להוכיחם ולא הוכיחם, הוא יתפס בעוונם. זאת אומרת, הכל תלוי בזיכוי הרבים או לא. ומשום כך נקט הרמב״ם קרוב למשה רבנו עליו השלום, כי יסוד זיכוי רבים לרב משה רבנו, והבחנה בעניינים אלו דקה מאוד מאוד. ממש כחוט השערה הפרש בין להיות מכלל מזכי הרבים לבין מחטיאי הרבים. יש הבדל. אתן לכם דוגמה. יש אדם שהאדם הזה נותן הרבה צדקות. הוא נקרא נדיב. באמת נדיב. אשר נדבו ליבו. והוא כל פעם, כל הזדמנות שהוא יכול רק לתת, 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 לתת. ויש אחד שראה שהוא נותן, נותן, ומכבדים אותו בשביל זה, החליט גם לתת. לא בגלל שהוא נדיב, בגלל שהוא חקיין, הוא קוף. הוא רוצה את מה שהוא הרוויח. מה הוא הרוויח? כבוד. הוא לא עשה בשביל כבוד. הוא נדיב. אבל כיבדו אותו בגלל שהוא נדיב. אבל הוא לא עושה את זה בשביל זה. כי הוא נותן גם בסתר, הוא נותן בכל מיני דרכים. אבל זה ראה שזה משתלם להיות כזה נדיב. אז כלפי חוץ הוא נותן. זה לא מזכה הרבים. זה לא נדיב. זה חקיין. ובמקום שלא יהיה לו אינטרס, אף אחד לא יראה, הוא לא ייתן. למה הוא לא ייתן? כי הוא לא יקבל את מה שהוא רצה. הוא רצה כבוד. הוא לא יקבל כבוד, אז הוא לא ייתן. אדם כזה יכול לקרוא גם מחטיא הרבים במקרים מסוימים. מזכה הרבים זה מי שבא מכוח של זיכוי הרבים. מחטיא הרבים זה חקיין עלוב. יש הרבה אנשים שהיום עושים מה שאחרים עושים, אבל זה חיקוי. זה לא מקור, זה לא מאותם סיבות של אלה שעשו באמת, אלא משתלם. זה אנוכיות, זה מפריד, זה תאווה, זה רצון, זה לא זיכוי הרבים. כלל וכלל לא. אז לכן צריך לראות איך כל אחד מאיתנו הופך להיות מזכה הרבים. כי בין גיהנום לגן עדן אין אלא כחוט השערה. ובחוט השערה אפשר להיות ממזכי הרבים וכן להפך. וכך מצב הבריאה. הכל תלוי זה בזה. וזה מה שנאמר, ישראל ערבים זה לזה. לכן אנחנו יודעים את הדין, יצא מוציא. איך אני יכול לברך ולפתור את השני? איך אני יכול להוציא אותך גם כן במצוות? כיוון שיצא מוציא, אני ואתה ערבים זה לזה. אם אחד לא עושה את מה שמוטל עליו, אז נתפסים האחרים שלא אומרים לו מילה, בדין ערבות, יתבעו את הערב. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות בכלל הדואגים לציבור, ומונעים מהציבור לעשות עבירות. למה? כי אנחנו ערבים. אתה לא עושה טובה. אתה מחויב, אם לא אתה תתפס, בעבוד. אם כן, למדנו מכאן דברים חשובים. אם אדם רוצה לזכות לחיי העולם הבא, חייב לזכות את הרבים. אי אפשר לשבת ולדאוג רק לעצמך, להתקדם באופן עצמי. זה טוב, זה נפלא, אבל אתה צריך לפעול בשביל הכלל. זאת אומרת, לא ייתכן שאתה תעשה את הדברים רק לצורך עצמך. פעם סיפרנו את הסיפור, אני אחזור עליו בקצרה, שהיה אבא שאמר לבן שלו עשיר בחוץ לארץ, תגיד לאחיך אני שאני מזמין אתכם לחתונה של הבן השלישי בארץ ישראל. ואמר לו, את
תדע לך, כל מה שאתה תוציא, כל מה שאתה תוציא לחתונה, אני משלם. כל מה שאתה תוציא. אבל הוא אמר לו, כל מה שאתה תוציא לכבודי, אני משלם. טוב, הוא הלך דאג לעצמו, קנה שעונים מזהב לכל המשפחה, קנה לכולם בגדים וחליפות חדשות, והוא עשיר, עשיר, עשיר. וקנה והכל, וטיסות ב-VIP, מקום ראשון, הכל. ולאחיו הודיע ברגעים האחרונים, תבוא ופה ושם, מסכן ההוא, לא היה לו כסף אפילו לעלות למטוס, שמו אותו שם איפה שם מזוודות, הכניס אותו בפנים, בקיצור, הגיעו לארץ, הוא הגיע עם מרצדס, יפהפייה, ככה הגיע לשם, והאחיו הגיע עם עגלה ככה, כולו מרות כמו עוף בלי נוצות, עני, מרות וכו'. כשהגיעה המכונית המפוארת, כולם שאלו מי זה, אמרו, זה הבן העשיר שלה, זה. ואחר כך כשהגיע הזה, התרנגול הזה הגיע לשם, שאלו מי זה, אמרו, כן, זה גם הבן שלו, רק זה עני. וזהו, היה בושות גדולות מאוד לאבא, ראו את הבן שלו ככה נראה וכו' וכו'. טוב, נגמרה החתונה, העשיר ניגש לאבא ואומר לו, אבא, הבטחת לי שכל מה שאני אוציא לכבודך, אז אתה תשלם לי. קניתי, אתה רואה, החלפתי לכולם את הכל לכבודך, שעונים זהב, הכל לכבודך, הכל לכבודך. אמר לו, אתה לא מקבל גרוש. אמר לו, מה, אתה משקר? אתה הבטחת לי. אמרתי לו, אני הבטחתי לך כל מה שאתה עשה לכבודי. לכבודי זה גם שהבן שלי השני, תלביש אותו גם כן, זהב וכסף והכל ובגדים והכל ומכונית, הכל. זה לכבודי. אבל אתה עשית לי בושות. אתה השארת את אחיך, תראה עם איזה בגדים, תראה איך הוא נראה. כולם שאלו מה זה. כולם זוכרים מהחתונה, עכשיו רק אותו, את התרנגול הזה. אותך? כמוך באו הרבה לפה לחתונה. אבל מה עשית לי? בושות עשית לי. ככה יגיד הקדוש ברוך הוא לכל אחד מאיתנו. יבוא בן אדם ויגיד ריבונו של עולם, אני הייתי צדיק, תראה כמה השקעתי, כמה למדתי, כמה עשיתי. תראה, תראה, תראה כמה ידיעות יש לי, תראה, תראה כל השס בעל פה, תבחן אותי, מבחן סיכה, תראה איך אני יודע הכל ופה ושם. אומר, לא, זה לא מעניין אותי. ואחיך, בשכן שלך, וזה, הוא גם יודע מבחן סיכה, גם הוא יודע הכל, או לא? דאגת לו? חיברת אותו? חיפשת לו חברותה? דאגת לו שיהיה כמוך? לא דאגת לו. אז ביישת אותי, שיש לי בנים כאלה עמי ארצות, לא מכירים אותי, לא יודעים שאני אבא שלהם, לא יודעים שאני המשפיע והנותן והכל. לקחת הכל לעצמך ולא דאגת לאחרים. אדם כזה גיהנום מחכה לו. זה מה שלמדנו עכשיו. הכל תלוי באיך אתה מסתכל על כל עם ישראל. חובתו של כל יהודי להיות חלק מן הציבור ולדאוג לכל הציבור. אם אתה דואג רק לעצמך, אתה גם יכול להטביע את הספינה. אחד שבא לו באמצע העונייה לעשות חור בתא שלו הפרטי ששילם עליו ולשחות, לא לעלות לסיפון למעלה, הוא רוצה לשחות אצלו בחדר, הוא יטביע את כולם. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה כי ככה בא לך. אתה צריך לעשות מה שייטיב לכל כלל ישראל. כל מעשה שלנו נשקל באספקלריה של הכלל, לא באופן פרטי. לכן כל אחד צריך לשים לב איך הוא דואג לכל אחד ואחד. הדבר החשוב הנוסף, בשביל שנוכל להגיע לזה, זה צריך לדעת שכל אחד לא ימדדו אותו לפי מעשה שלו, אלא לפי הכוח שמפעיל אותו. התורה עומדת בן אדם לא לפי מעשיו, אלא לפי כוחותיו. אתם שומעים? זאת אומרת, משה רבנו היה לו כוח של נושא בעול, היה לו כוח של צדק, הוא לא יכול לראות עוולה, לא יכול. היה לו כוח של אמת, הוא לא יכול לסבול שקר. זה היה כוחות אצלו, זה לא היו מקרים חריגים. אלה הכוחות שהניעו אותו. משה רבנו, איך אתה הולך להציל בן אדם אחד מיד המצרי, ואתה הורג את המצרי, כשאתה בעצם נמצא בבית המלכות ויכול להושיע את ישראל? הרי אתה גרמת שעם ישראל יקבלו שבת במצרים.
באת אל פרעו ואמרת לו, תשמע, אתה תעביד אותם במשך 7 ימים כל השנה, הם ימותו לך. אתה חייב לתת להם מנוחה יום אחד. ונתן להם את יום השבת. אז היה לו כוח השפעה גדול על פרעו, היה בן משק ביתו. נו, אז אם אתה כאן במלכות, האינטרס שתישאר פה, מה אכפת לך עכשיו להציל בן אדם אחד ואחרי זה תברח ל-40 שנה כי ירצו להרוג אותך? איפה השכל כמו שאומרים? מה יותר משתלם? משה רבנו לא עושה חשבון, כתוב ויפן כה וכה וירא כי אין איש. מה אתם חושבים? שהוא יסתכל, אם מישהו יראה שהוא הורג את המצרי? לא. הוא יסתכל, יש מישהו שיכול לגאול את היהודי הזה עכשיו, מהגוי הזה, יש או אין? אם אין, אני צריך להיכנס לעובי הקורא, אני לא אפקיר יהודי. איי, אבל אתה תפסיד את השירות שלך לעם ישראל. מיליונים יפסידו את האפשרות שלך לפתור להם בעיות וכולי בהיותך קרוב למלך. זה לא השיקול, השיקול כרגע צריך להציל יהודי. יש מי שיכול לעשות? אין, אז אני עושה. ככה עושה משה רבנו. הוא לא הסתכל למי שהוא ראה אותו, כי ראו אותו דתן באווירם ולשינו עליו לפרעו. מאיזה שיקול זה? זה הכוח של הצדק, זה הכוח של האמת, זה הכוח של נושא בעול, זה כוח שחייבים, אי אפשר לעשות חשבונות ואינטרסים, מה משתלם, מה לא משתלם. אין, מה האמת? אם המנהיגים היום במרכאות היו מקיימים את ההבטחות שמבטיחו לכם פה בקריית ארבע וביהודה ושומרון מכל המקומות, וואי וואי וואי. העולם כבר היה נראה אחרת, אבל כל פעם חושבים מה יגידו שם ואיך אני אמשיך להיות על הכיסא, אם אני אעשה ככה או אני אעשה ככה, אז אומות העולם יקפצו עליי, ואז אני לא יהיה לי אהדה כל כך, ואז הם ישלמו הרבה כסף לשמאל, והשמאל אחר כך יגידו ככה, והפעילו עליי את התקשורת, ויעשו עליי ככה וככה אמבוש. אז בואו נשאיר נרגיע ונהיה 4 קדנציות ולא נעשה כלום. עד שיספרו לנו את הבקבוקים ואת הפקקים. ואת הסיגרים, ועד ש... אמרת, תקיים, בחרו אותך בשביל זה, תקיים. טראמפ אמר, אף אחד לא מצא חן בעיניו מה שהוא אמר. עכשיו הוא רק נבחר, מה אמר? כל מה שאמרתי אני מתכוון. נראה אם זה נכון או לא, אבל לפחות הוא אמר עוד פעם. כל מה שאני אמרתי אני מתכוון. עכשיו נראה אם יש לנו משהו חדש בעולם, משהו שעוד לא היה. כולם תחמנים, כולם פוליטיקאים, כולם שקרנים, בכל מדינה ומדינה. כולם משקרים את הציבור. נראה, אולי זה יצא משהו חדש שעוד לא ראינו, לא הכרנו. לך תדע. אבל איש עסקים בדרך כלל יודע מה זה עסק. אבל גם בעסק עושים כל מיני חשבונות כאלה ואחרים, מה משתלם ומה לא. נראה אם הוא יהיה עקבי או לא יהיה עקבי. מה שבטוח שירגיזו אותו הוא לא יעמוד בדיבורו. זה ברור לי. אם ירגיזו אותו, הוא יכול לעשות שטויות בלי עין הרע. אבל מכל מקום, אומר לנו שלמה המלך עליו השלום דבר מדהים. אומר לנו לך אל נמלה עצל. ראה דרכיה וחכם. מה שולח אותנו שלמה המלך עכשיו לחפש נמלים? לך, הוא אומר, לך, הוא מתכוון לך. והלכו ומצאו בחורה של נמלה 300 קור, מאכלה חיטה וחצי, חיה 6 חודשים, ומצאו כמות פי מיליונים. למה? שהנמלה אומרת שמה שם יאריך את חיי. נו, ואם הוא יאריך את חייך כמה? פי 2, פי 3, פי 4, כמו שאנחנו, 120, 240, 480, כמה אתה רוצה לחיות? פי מיליונים היא מכינה. אז שולח אותנו שלמה המלך ללמוד ממנה, מה ללמוד? שיגעון! את יכולה לאסוף 3 חיטים, ותנוחי בשפת הים. תלכי לריביירה, תעלי על יכטה, תטיילי,
שבי על שולחן של עשיר, תאכלי כל מה שהוא אוכל. מה את הולכת ואוספת לך כל כך הרבה בלי הפסקה? והוא אומר, ראה דרכיה וחכם. איזה דרך עוד יש לה חוץ מהזריזות הבלתי נתפסת? היא מריחה גזל. היא מריחה שזה לא הגרגיר שהיא אספה, היא מניחה אותו והולכת. וככה כולם עוברים, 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 ואף אחד לא לוקח. מאיפה יש לה את זה? היא למדה את זה באיזה בית ספר? אמא שלה לימדה אותה, אבא שלה לימד אותה. מאיפה היא יודעת את זה? אלא יש בה כוח. כוח שהשם הטביע בה. כוח עם מריחה גזל. כוח של זריזות. אומר לנו שלמה המלך, לך, לך, לך אל נמלה, עצל, עצל. לך תראה מה זה כוח של זריזות. תראה מה זה כוח של זריזות. אל תלמד את הפעולה. תלמד את הכוח שלה. יהודי צריך שיהיה לו כוחות, שיהיה לו מידות, שהן מניעות אותו. זאת אומרת, לא, אתה עושה מדי פעם חסד פה, עושה צדקה פה, עושה טובה פה, עושה מצווה פה, עושה... זה לא כוח. כוח זה שאתה לא יכול להפסיק. בלי מצוות כל הזמן אתה לא יכול. בלי ללמוד תורה כל הזמן אתה לא יכול. בלי למנע מעבירות אתה לא יכול. אתה צריך להיות שגזל אצלך זה יהיה כוח. מה פירוש? דבר שהוא לא שלי, אני לא נוגע. לא מחפש אתרים, לא אומר זה כן, זה לא. לא נוגע. כמו מריח? לא, לא שלי. אחד לוקח עת, אומר מה אני מבזבז לו? חתימה. כמה זה מפסיד לו? כמה דיו יש? תוריד את החתימה. כמה ערך העת ירד? כלום. אז לא בזבזתי כלום. לא, גזל. אם אתה משתמש בדבר שלא ברשות, אפילו אם תיקח את העת ורק תגרד את האוזן, אתה משתמש שלא ברשות, זה גזל. אתה שם את התיק שלך על מזוודה של מישהו בהמתנה, אפילו שלא מעכת לו אותה, גזל. אתה נשען על רכב שמקפידים עליו, ואתה נשען, לא עושה שריטות, רק נשען, יושב עליו, אתה גזלן. אתה לא יכול להשתמש במה שלא שלך. אם יש לך כוח, כמו הריח של הנמלה, כוח של גזל, שאתה יודע מה זה גזל, אתה לא תיגע בכלום. אתה לא צריך אפילו ללמוד כל ההלכות. אתה תדע, זה לא שלי, לא נוגע. לא תחמוד, צריך שיהיה לך כוח. מה אתה חומד מה שלא שלך? כל דבר צריך להפוך אצלנו כוח. האבות הקדושים, כל כולם היה שכל. איך הם השיגו את התורה? בשכלם. שכלם הגדול השיגו את כל התורה כולה. התבוננו בבריאה ומהבריאה הבינו בדיוק מה השם רוצה. הם היו הכל שכל עד שאמרו חכמים זיכרונם ברכה, שכבר הגוף שלהם היה שכל. לא צריך אפילו להפעיל את הראש. הגוף עבד כאילו השכל נתן הוראה. כתוב אצל יעקב שהוא סיכל את ידיו. לא כתוב שהוא החליף את ידיו, לא אמרו שהוא שילב את ידיו, לא אמרו. סיכל מלשון שכל. שכל היה לו כבר בידיים, הם ידעו ללכת לאן שצריך לבד. אדם צריך להגיע למצב שהוא יהיה כל כולו כוחות טובים ומידות טובות. וצריך לעבוד על שיפור המידות כל הזמן כדי שהוא יהיה כזה. אתה צריך להגיע למצב שאתה מזכה הרבים מכוח. לא רק מהבנה שזה כדאי ומשתלם, כי רוב בני אדם יכול להיות שמש בבית הכנסת, והוא בא לעזור לציבור להכין תה ולסדר את הספסלים והכל, אבל אם הוא לא יקבל ערכה, יום אחד הוא יפרוש ויגיד, לא מעריכים פה. אם הם לא מעריכים, שיחפשו מישהו אחר, ביי. אז זה לא היה כוח. זה היה בגלל שהשתלם לך, קיבלת כבוד, שלטת באחרים, החלטת מי יקבל תה ראשון מי השני, סידרת מה שאתה רוצה למי שאתה רוצה. לא, זה לא כוח. אתה צריך שיהיה לך כוח, כמו יהושע בן נון. יהושע בן נון, הוא היה מסדר את המחצלאות ואת הכיסאות ואת הכל שכולם ישבו וילמדו תורה, בהיותו משנה למלך, כמו שאומרים, הרי הוא נהיה מנהיג אחרי זה. הוא לא ציפה לזה, אף אחד לא חשב. היו יותר ממנו אלפים גדולים ממנו. אבל הוא עשה את זה ממש ממש משום הכוח שלו להיות משרת.
ומי שיכול להיות משרת הוא ראוי להיות מנהיג. כי המטרה של מנהיג לשרת את העם. פרנס. צריך לפרנס את העם. צריך לדאוג לעם. אז הוא היה לו את הכוח הזה. ברור שאנשים שבאו ללמוד היו פשוטי העם גם. ועומדת שם האדם ענק, אחד משרי החמישים, והוא מסדר להם את הכל. זה נקרא כוח. אנחנו צריכים שיהיה לנו כוח פנימי ולתקן את המידות. בלי תיקון המידות, אומר הגאון מווילנה באבן שלמה, למה לא חיים? אם אדם בא לעולם ולא תיקן את מידותיו, למה לא חיים? כי אם זה יצא לא ממידות טובות, אלא מתוך אינטרסים, לתאווה יבקש נפרד. הכל צריך להיות מנקודת האמת. בלי נקודת האמת, אדם יכול להגיע לעולם האמת עם הרבה מצוות, אבל יגידו לו, חביבי, כל זה היה רק בשביל אינטרס. לכן כתוב, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך, פעלת לחוסים בך נגד בני אדם. יש שני סוגים. יש סוג שיקבלו שכר לעולם הבא, ויש סוג שיקבלו שכר בעולם הזה. מה רב טובך אשר צפנת, רוב טוב של העולם הבא צפו למי? ליראיך, אלה שהיראת שמיים שלהם בלב. השם יודע שהם יראים באמת. אלה רוב טוב צפו להם. אבל יש החוסים בך נגד בני אדם. לפני בני אדם הוא יו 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 יו, הוא מתפלל, הוא זה, הוא מתנועע, הוא עושה, הוא מזיז עניינים. אבל זה כשיש אנשים שרואים אותו, כשלא רואים אותו בבית, עם מכנסיים קצרים, בנעלי בית או בלי, וואי וואי וואי, מה הוא רואה, מה הוא שומע, מה הוא עושה, וואי וואי וואי, בחוץ, הוא חביבי נראה פיקס. אבל מאחורי הקלעים מי הוא? זה החוסים בך, רק נגד בני אדם. אלה מקבלים שכר בעולם הזה. לכן כתוב, מה רב טובך אשר צפנת? ואצל אלה כתוב, פעלת. פה בעולם הזה נותן להם שכרם, ותו לא. טוב, אחרי שהבהרנו היטב, אני חושב את הדברים, אז למסקנה, מי שרוצה לזכות לחיי העולם הבא, ואני מאמין שלא באתם רק בשביל 70-80 שנה פה, לאכול חומוס וטחינה וקצת ירק וכו'. אם באתם בשביל לצאת מפה על הצד הטוב ביותר, כי אדם הולך אל בית עולמו, אז צריך להכין צדה לדרך. צדה לדרך זה לא שקית אוכל. זה להכין צדה לדרך, הולכים לנצח, נצח. אם אתה הולך לעבור את סהרה, אתה לא לוקח מזוודה, זה לא יספיק. גם קרון של רכבת לא יספיק. אתה צריך להכין צדה. צדה? וואי וואי וואי, צדה צריך הרבה. אז נחזור שוב פעם לנמלה ונסיים עם הנמלה. כמה הנמלה אספה? פי מיליונים. פי מיליונים. אמרנו זה שיגעון, נכון? אבל מה היא אמרה? שמה השם יאריך את ימיי, נכון? שמה. על שמה היא אספה פי מיליונים. אם היה מאריך ודאי, ודאי שהייתה צריכה לאסוף את כמה שהיא אספה. עכשיו אומר המדרש, ואנחנו, שוודאי יש לנו עולם הבא שהוא נצח, אז ודאי שאנחנו צריכים להכין פי מיליונים מיליונים ממה שנספיק לעשות בקיום תורה ומצוות. איך אני עושה פי מיליונים מיליונים מיליונים? איך אני עושה? אם אני רק לומד לעצמי ואני אלמד מה שאני אלמד, זה לא יספיק. למה? זה יספיק לעכשיו. אבל תקחו לדוגמה את הרמב״ם. הרמב״ם ישב וכתב יצירה גדולה, היד החזקה ועוד שוטים ועוד ספרים. יש מישהו היום שלומד בכולל או בישיבה שלא מזכיר את הרמב״ם ואת מה שאומר? הנה, גם אנחנו הערב זכרנו את הרמב״ם. אפשר בלי הרמב״ם? אז כל הזמן הוא עולה. הוא מזכה הרבים הרמב״ם. עולה, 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 כל הזמן. יש מישהו לא מזכיר את רשי? רשבה, רן, ריטבה. כל הזמן מזכירים. הם השאירו אוצרות. יופי. מה אנחנו נשאיר? מה אנחנו נשאיר? אם לא נשאיר, מה נגיד? הפלא יועץ כתב את ספרו בגלל שצריך לעשות מצווה לרבים.
אם אדם לא השאיר מצווה לרבים, עם מה ילך לבית עולמו? אז הוא ישב וכתב את ספרו פלא יועץ, וזכה הספר הזה שבכל קהילות ישראל לומדים אותו, אשכנזים, ספרדים, בכל העולם. אז הוא השאיר לדורות. מה אנחנו נשאיר? אז אם אדם מסתפק רק מה שהוא לומד, וזהו, זה עני, עני מאוד, עני מאוד. הנה אתם רואים, אני יושב פה, באתי עד קריית ארבע, ונתתי שיעור. השיעור הזה מוקרן כרגע בשידור ישיר לכל העולם, וצופים מכל העולם. איך שזה ייגמר, זה יחזור להיות שידור חוזר, וישודר לכל המקומות, וישלח מיד פוש לכל הפלאפונים החכמים, ויקבלו הודעה לשמוע את השיעור. וזה יתחיל להיות מופץ, ובקבוצות יעבירו אותו הלאה והלאה והלאה, וזה יגיע למאות אלפי צופים בשיעור הזה. כל מילה שאמרתי שקולה כנגד תרי"ג מצוות, כמו שכתוב בשם הגר"א בשנות אליהו, שכותב על הירושלמי בריש פאה, שדבר אחד מן התורה שקול כנגד כל התורה כולה. תכפילו כמה מילים אמרתי ודיברתי מהר היום, אתם רואים שאני מגביר את המהירות, אז תכפילו כמה זה יוצא וכולי. עכשיו זה לא יוצא רק זה, זה יוצא גם כפול לאנשים ששמעו והקשיבו. אז תארו לכם כמה יש מהרצאה אחת. אחר כך ייצאו מזה דיסקים, ואחר כך בדיסקונקי, ועוד ועוד ועוד, זה רק הרצאה אחת. ועשיתי הרבה יותר מ-5,000 הרצאות במשך 40 שנה, הרבה יותר, ותעשו חשבון כמה זה, והפצתי עשרות מיליונים של דיסקים, ותיכנסו לגוגל ותראו כמה יש לי סרטונים שם, למעלה מ-300,000 סרטונים, ותראו כמה צופים בכל סרטונים, יש 1.5 מיליון, יש סרטון 1 מיליון, יש 1.2 מיליון, יש 700,000, 300,000, 400,000, תסתכלו כמה, תכפילו במילים, תראו כמה תרי"גים יש מזה וכו' וכו' וכו'. וכל זה בגלל שמה? שצריך ללמוד מן הנמלה. לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. צריך שיהיה לך כוח של זיכוי הרבים. אם יש לך כוח של זיכוי הרבים, אתה לא תתעייף אף פעם. אתה תלך 40 שנה כל פעם ממקום למקום, מקום, מקום. ותדבר ותשפיע ותגיד והכל. כל הזמן. צריך שיהפך לך כוח. שהכוח הזה הוא כוח להשפיע. רבותיי, אני מאחל לכם שבעזרת השם, תאמצו לכם את הכוח הזה. זה כוח אדיר. זה מה שהשם רוצה, שיזכו את בניו. במה זכה אברהם אבינו? בית הנפש אשר עשו בחרן. ומה הוא עשה? הוא עשה עובדי עבודה זרה, מאמינים. מה משה רבנו אמר לאברהם אבינו? אני גדול ממך. למה אני גדול ממך? אתה זנת ערלים, אתה זנת עובדי עבודה זרה, ואני זנתי במדבר את בניו של הקדוש ברוך הוא. שמעתם מה אומר משה רבנו לאברהם אבינו? אז אם אתה מקרב את הבנים של הקדוש ברוך הוא אל אביהם שבשמיים, יש לך מעלה יותר גדולה מזאת. וכל אחד יכול, יש לך משפחה, יש לך קרובים, יש לך שכנים, יש לך חברים בעבודה, יש לך חברים בצבא, יש לך בכל מקום. מה? אתה לא יכול לדבר, לא יודע להשפיע. תן דיסק, תן להם חומר, תן להם ספר, תן להם פה, תן להם שם, דבר איתם, תחליף מילה, עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה. העיקר בשמיים רואים שאתה יש לך כוח של זכות הרבים. אין לך להפסיק רגע, רגע. עלית למונית, במקום שהוא יגיד לך מה היה עם טראמפ, אתה תגיד לו מה היה בפרשת השבוע. תתחיל, תמנע אותו מלשון הרע, מרחילות, מוצא דיבה, ואתה תכניס לו כמה שאתה יכול. לא קיבל, כן קיבל, זכית. עכשיו אני אלמד אתכם פטנט. פטנט, אתם רואים, אני לא מתבייש ולא מפחד לגלות את הסודות שלי, לא כמו אלה שיש להם סודות ולא מגלים. אני מגלה לכם את הסוד. הסוד הוא כזה, שגם אם אתה לא מצליח להשפיע, גם אם נתת למישהו דיסק, אם נתת לו ספר, אם נתת לו משהו, הוא זרק את זה ולא שמע ולא הקשיב ולא כלום, ואפילו כילל, אתה בשמיים נחשב שהחזרת אותו בתשובה. איך זה עובד? מדין מסית ומדיח.
דין מסית ומדיח, אחד שבא לחברו ואמר לו, בוא, נלכה ונעבוד עבודה זרה. אמר לו, אתה משיגנר, אתה משוגע, אני אלך איתך לעבוד עבודה זרה, לפסלים, לאבנים, לעצים, מה קרה לך? ולא הלך איתו. מה דינו של המסית? דינו סקלה. איי, הוא לא הצליח להשפיע, לא צריך להצליח. עצם זה שאתה מסית, הדין הוא סקלה. מידה טובה מרובה פי 500. אתה מסית בתת את חברך לדרך טובה. הוא לא הושפע. אמר לך, אתה משיגנר? מה, אתה רוצה שאני קיצוני? צחק עליך והלך. אתה נחשב בשמיים שהסדת אותו לטובה, להחזירו בתשובה ולתת לו גן עדן. הוא לא רצה. אתה מקבל את הגן עדן שלו והוא מקבל את הגיהנום שלך. זה מה שאמרנו מקודם. יש חלק לעולם הבא, סליחה, יש חלק בגן עדן וחלק בגיהנום. זכה נוטל זה והשני לוקח את זה. זה מה שקורה. לכן חילקתי 1,750,000 דיסקים אנציקלופדיה בבתי אב בישראל. למה? בשמיים אני אגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני חילקתי, נכון? רציתי שכל ישראל יחזרו בתשובה. חזרו, לא חזרו, אני מצידי עשיתי את שלי. נתתי לכולם את ההזדמנות עד הבית. השקעתי את הכסף, התרמתי אנשים, דאגנו לחלק, עשינו את מה שביקשת. יש אפשרות יותר גדולה מזאת? עכשיו אנחנו מחלקים ספרים. כל פעם אנחנו מחלקים משהו אחר. למה? לזכות את הרבים. קיבלתם ספר, נכון? נכון? מישהו פתח את הספר, קרא שורה, תכפילו בתרייג, הנה כבר, עוד לא הגעתי, תראו כמה שכר. תקעו את זה הביתה, אפילו אם לא תקרו, תשימו, מישהו יפתח, יקרא עוד שורה, אחד יקרא דף, וואו, לך תדע, ואולי מישהו גם ישתנה, כל השכר שלו וכל הדורות הבאים, שלך, לא רק שלי, גם אתה בעל הספר, אם תיתן למישהו לקרוא, אם תמליץ לו על פרק מסוים, אם תמסור לו את הספר, כל מה שיצא מזה, שלך. לכן עשינו מבצע עכשיו, שכל מי שרוצה לזכות, יכול לזכות ב-100 ספרים, ב-10 שקלים אחד. 1,000 שקלים בתשלומים, הספר הזה עולה 10 שקלים. מי שמבין, כרומו, צבעוני, בגודל כזה, תבררו כמה עולה ספר. ב-10 שקלים בשביל לזכות את הרבים, כי יש שם הרבה דברים נפלאים ושאלות ותשובות שאנשים לא יודעים עליהם את התשובות, נמצאות שם מעשה מופתים וניסים נפלאים וכולי שמחזקים מאוד. הכל רק לזכות את הרבים. אם אדם רוצה לזכות בטוח בחיי העולם הבא, אשרה ואשרה חלקו מה יוכל לזכות. מי ארגן את ההרצאה הערב פה? איפה הוא? אתה. לא יודע למה כל זמן הסתכלתי עליך, כי אתה רואה מן השמיים, התאחדו הנפשות. אתה בין העולם הבא, אתה יודע? מי שמארגן הרצאה, בין העולם הבא. כי ודאי כמה יהודים יחזרו מדרשה זו, בין אם זה בערב זה, בין אם זה אחר כך משידור חוזר, ואם זה הלאה והלאה והלאה. ואם עשית בעל תשובה אחד, הרי שאתה בין העולם הבא. כי הוא וזרעו וזרע זרעו שייכים לך, גם לי. גם למארגנים, גם למשתתפים, גם לצלמים, גם לזה שבקונסולה שם מתחבא תמיד. כל מי שהשתתף, גם מי שהדביק מודעות, כל מי שטרח בשביל שיהודים יזכו לשמוע דבר השם, הרי שחלקו הנטפל עושה מצווה כעושה מצווה. אשריך ואשרי אלה שעסקו במצווה. תודה לכם על השמיעה והקשבה. למי שיש שאלות, בבקשה. פה בשורה הראשונה. קודם כל, לבקש, אני גם שמח שאין פה קולה,
אני גם לבקש להודות לרב על ברכה לפני שנים, שזה ברוך השם שזה ימשיך להתקיים קודם. פעם כבוד הרב אמר, כל מה שאתה תגיד אתה תצא צודק, ואני רוצה שהרב קודם כל יברך אותי שזה יצא מסודר. זה ברך אותי אבל זה יצא לא מסודר, אז שישלים את הברכה שיצא מסודר מעכשיו. יהיה רצון שיהיה סדר בבלגן. אמן. כן. עכשיו, וגם בעניין הזה של הזיכוי הרבים, של העניינים האלה, על כל העניין של הרווק, שדר בעיר. תזכה לזיווג הגון. אמן. וגם לגבי זה שהרב יוכל לברך אותי שמה שלא שייך לי, שלא יתקרב אליי ברדיוס, בכל הרדיוסים שלא יתקרב, מה שיש לא, אתה מחפש מופת שכל דבר שברדיוס לא להינצל, להינצל, לברוח. שוש, תנצל כן, אבל אי אפשר להזיז. שיברך אותי שאני אנצל. תנצל מכל דבר. אמן. תהיה בריא, שאלה הבאה. אמן. רגע, רציתי לשאול. מה, עד עכשיו מה היה? זה ברכות. ברכות, אוקיי. אמורים שאלות בסוף, הברכות. אוקיי, אוקיי. עכשיו, בעניין הזה של זיכוי הרבים, אמרו לי גם תלמידי חכמים שאני אומר דברים נכונים, אבל לא כדאי לדבר עם אנשים שלא מבינים, יכולים לצאת עליי. ואני מרגיש את זה כל הזמן. אני יוצא, אני באתי מהרצליה פיתוח, זה מעבר מצד קיצוני אחד, מערב לבוקר וערב לצהריים, זה משהו אחר, מערב רב לצהריים מעט, וזה דברים שרואים שם. אני אגיד לכבוד הרב שהחכמים הם תמימים, ברוך השם. אלה שהם טיפשים הם לא תמימים, זה נקרא קליפה שנקרא תמה בן ישמעאל, זה לא תמימות, זה כאילו תמימות, זה תמה. עד שהשם יזכה אותי להשלים את השס עם המהרש"א, עם ראש ריף, אבל עד שלא מגיעים לזה צריך להיות הגרויס ממזר כדי להינצל מהיצר הרע. צריך להינצל מהיצר הרע, צריך שופר קטן שובב כל פעם שהיצר תוקף לתקוע בו. אין מה לעשות. תקע, תקע אחד ככה, נראה איך אתה תקע. תקע אחד, נראה. אני... תקע רגע, נראה. מה זה, אינסטלטור? יהי רצון שזה מעורר את השם לתקוע בשופר האמיתי, להפיל את היצר הרע, אבל התמימות המדומה הזאת שאי אפשר ללכת איתה, כי צריך להזהיר את האנשים, צריך להזהיר את האנשים שלא יהיו תמימים ושלא יבטחו בעצמם. מי שבוטח ביטחון עצמי, אני מאמין בעצמי, זה עבודה זרה. זה בן אדם שיש לו את הדבר הזה, הוא לא יכול לזכות את הרבים, עדיף לא להינצל. וישב לא עבר עבירה, מצווה בידו. הגאון מווילנה אפילו אומר, אם אתה מפחד בדברים בטלים בבית כנסת, וזה בגאון מווילנה, פעם העירו לי על איזה שעון דיגיטלי שעשה פיפ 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 בבית כנסת עיראקי, אמרו לי, נתנו לי שלוש אפשרויות, או שתעשה שזה לא יעשה פיפ פיפ, או שלא תבוא עם השעון, או שאל תבוא בכלל. על שעון דיגיטלי, וכבודו יודע מה אנחנו עוברים כל יום בבית הכנסיות, ומה שבאיגרת אגרא כתוב, אם זה כל כך מפריע לך, עדיף לך לא להתפלל בכלל. ומה שהרמב״ם אומר על הימים של הרמב״ם, שצריך ללכת למדבריות, וזה, ועל מה, מה על הימים האלה, ואין היום שום זכויות, בן אדם אם הוא יוצא ידי חובתו סליחה, בעולמו. סליחה, מה השם של כבודו? גיא. דיברנו על שאלה, לא על דרשה. מה השאלה? יש לי הרעיונות שלי, אני יכול לדבר... תכתוב ספר, ותזכה את הרבים. תכתוב ספר. הרב ייתן לי ברכה שיצא לי רק אמת מהספר. אמן. אמן. יאללה. שאלה הבאה, תודה. כן, הנה הבחורצ'יק פה באמצע שורה שלישית. תן לו. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני, מהידע המועט שיש לי, עיינתי קצת ברמב״ם וקצת בגמרא,
ואני לא מבין איך הרב יכול לאשר נסיעה לאומן. שאני מאשר? איפה ראית שאני אני מאשר? אני שמעתי באחד מהקלטות ובארצות של הרב שבחור חזר בתשובה ושאל את הרב מה הוא אומר. מי חזר? בחור. כן. למה זה לא שומעים? רגע, הבטריה אזלה. נו, יש עוד מיקרופון. כן. ולאחר שהוא חזר בתשובה, הוא שאל את הרב מה בנוגע לאומן, והרב אמר שמותר. מותר לנסוע בטח שמותר, אבל הוא שאל בראש השנה, לא אמרתי בראש השנה. בראש השנה אמרתי מפורש שחכמי ישראל אומרים לא לנסוע בראש השנה לחוץ לארץ. ולמה בימים רגילים מותר? למה לא? מה הבעיה ללכת לקברי צדיקים? כי זה יציאה מהארץ. יציאה מהארץ לקברי צדיקים מותר. נו, למה לקברי צדיקים? זה תמה כמו בית קברות. לא, לא לדבר שטויות. לא תמה, מקום של צדיקים זה לא תמה. אבל הרמב״ם אמר שאסור קברי צדיקים, דבריהם הם אסור לעשות נפשות, אסור לציין את הקברים שלהם. כדי שאנשים לא ילכו. אל תערבב מתוק. קברי צדיקים מותר לצאת, אין שום בעיה. יצאו תמיד כל גדולי ישראל לקברי צדיקים. אבל הרמב״ם אמר כדי שלא יעלו לקברים. אתה לא שומע הצדיקים. מה אני אומר? אבל קראתי ברמב״ם. אתה תביא לנו את הרמב״ם שלך ואנחנו נבדוק את מה שאתה אומר. אפשר רגע לצטט. תצטט. הרמב״ם אומר, ומציינים את הקברות ובונים נפש על הקבר, והצדיקים אין בונים להם נפש על קברותיהן, דבריהם הם זיכרונם ולא יפנה אדם לבקר הקברות. נו. נו, אז בן אדם לא צריך ללכת ולסוע על הקבר של הצדיק. לא הבנת. אם אתה רוצה, אתה יכול ללמוד את דבריהם, אבל אתה לא מנוע מללכת ואין איסור. לא יפנה פרשו של דבר. במקום שתלך עד לשם, אתה יכול ללמוד את דבריהם. זה אחד. שתיים, מי שצריך לצרה, לצוקה, לכל דבר, וצריך גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם, אז הולכים ועולים לקברותיהם וכו'. אור החיים הקדוש ידע את הרמב״ם הזה, וזחל לקברו של רבי שמעון בר יוחאי על ברכיו. ועלה למעלה לציון שלו בשביל להתפלל. והארי הקדוש היה מקיף את קברו של רבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר שבוע ימים, הוא וכולם, וכן בכל מקום היו הולכים לקברות צדיקים. עכשיו, זה שלא יפנה, זה במקום שתחשוב שאתה עושה דבר גדול, שאתה הולך לשם ולא לומד את דבריהם, אז תדע שדבריהם זה הם יותר ממה שתפנה לקבריהם. זה הכל. תודה. תהיה בריא. כן? כלב בן יפונה, הנה הוא נותן לך עוד דוגמה. הלך לקברי אבות. למה הוא הלך לקברי אבות? כי הוא בין שיש סכנה. אם יש סכנה, הולכים אצל הצדיקים. כן. שאלה אצל הבחור פה באמצע. ערב טוב, הרב. ערב טוב. דבר ראשון, אם אפשר, שתי ברכות ל... מה קורה איתך, בחור? מה קורה? חבר של המשפחה שנפצע בתאונת דרכים, אפשר ברכה. שומר תורה ומצוות? שומר תורה ומצוות. מה שמו? שלמה בן רות. שלמה בן? רות. רות. השם ירפא אותו ברפואה שלמה, החלמה מהירה. וברכה לזיווג לאחותי בעזרת השם. שומרת תורה ומצוות? שומרת. מה שמה? רוויה בת אילנה. רוויה? בת אילנה. צריכה להחליף את השם. רוויה בת אילנה, השם יזכה אותה לזיווג הגון מהרה, שתלמד חצי שעה ספר שערי תשובה, שרבנו יונה 3 חודשים רצוף. כן. אוקיי. עכשיו השאלה שלי כזאת. אנחנו לצערנו הרב, מדור לדור, רק הדור נהיה פחות, בוא נגיד, ברמה רוחנית, פחותה.
אז אם 2000 שנה אנחנו חכים לביאת המשיח ולא מקבלים, אז למה שנקבל עד עכשיו? הרי אנחנו מדור לדור רק נהיים יותר ויותר גרועים. כתוב שיבוא בעקבו. זאת אומרת, בעקבתא דמשיחא, דווקא בעקב. בעקב, העקב בגופו של אדם זה המקום הכי נחות והכי פחות, והוא האחרון לגופו של אדם. ממילא זה יבוא בסוף. אז אנחנו בדור המדורדר הזה, יהיה בסוף. אוקיי, תודה רבה. תהיה בריא. כן, שאלה שמה אצל השני הבחורים, כן. ראיתי הסרטה של הרב מאוניברסיטה אריאל ב-2015, שבחור שואל את כבוד הרב אם מותר או אסור לעלות להר הבית. והרב אומר לו שבגלל שרוב גדולי הפוסקים עושים עליה להר הבית, אז לכן אסור, ובכל מקרה אין מה לעשות שם כיום, שאין עבודת הקורבנות. ומה שכן, מדברי הרמב״ם אנחנו לומדים, אם בספר המצוות ואם בספר העבודה, שגם היום יש לנו דבר של מצוות יוראה בהר הבית עצמו, שעצם העלייה... שיש מה? מצוות מה? יוראה. לא שמעתי, מצוות מה? עיריית המקדש. כן, נו. בהר הבית, ואנחנו צריכים לחלוק כבוד להר הבית, שהבניין בית המקדש קיים בעצם, אפילו בחורבתו. וזה לא סותר בניית בית המקדש לעצם הקרבת קורבנות, כגון קורבן פסח שמותר בכל העזרה. נו בסדר, מה זה קשור עכשיו לעלייה במקום שיכול להיות חשש כרת? ואין, עצם, אין, יש מלא פוסקים היום בדורנו, וגם לפני כן אחד מהם זה היה הרמב״ם בעצמו, שהוא עלה להר הבית. יש הרבה פוסקים שכן מתירים לעלות להר הבית. והאם אנחנו הולכים לפי כל הפסקים של הרבנים שאוסרים עלייה להר הבית, או דווקא רק הפסק של... עליה להר הבית, שהוא נוח היום ללקחת אותו. אנחנו פשוט מאוד לא מסכנים יהודי בשביל מצווה שיכולה להיות כרוכה בסיכון של כרת. אז אולי נעזוב את ארץ ישראל, כי אנחנו מסכנים אלפי יהודים. לא. ואלה שגרים בגבעות כיום, בכל מיני גבעות ביהודה ושומרון, אז תגיד להם שגם יעזבו, כי הם מסכנים יהודים. וגרים פה בחברון. אם אתה ממליץ לי, אני אשקול את זה. אבל בינתיים אני רק אומר לך דבר אחד. במקום שיש ספק ואין ביטחון ודאי, יש ביטחון ודאי. לך יש, לנו אין. במקום ש... בדברי הרמב״ם יש ביטחון ודאי שמותר להיכנס. הרמב״ם פוסק שיש קרת למי שעולה במקום שאסור. מי שנכנס לעזרה, למקום שאסור. מאה אחוז, אז במקום שאסור ואנחנו לא יודעים בדיוק. לא כל הר הבית זה המקום שאסור. שמעתי, אני מסכים, אבל כיוון שאנחנו לא יודעים לעמוד בדיוק, יש שאומרים כן ויש שאומרים לא ויש שאומרים ספק ויש שאומרים כך, אדם לא נכנס במקום סכנה. כל בן אדם נורמלי, כשאומרים לו שיש חשש שיש נחשים במערה, הוא לא אמור להיכנס להגיד, לא, אני סומך על זה שברוב המערה אין נחש. כמה תופס נחש מקום בתוך מערה? 1/20. נו, אז הסיכון הוא 1/20, אז אני נכנס. זה טמבל. אם אומרים לך שיש שם ודאי נחש, מה אתה נכנס לבפנים? בשביל מה אתה להיכנס? מה יש מצווה להיכנס עכשיו לתוך המערה? תראה את הבית מבחוץ, תתפלל בכותל המערבי, תתפלל שהקדוש ברוך הוא יחזיר שכינתו לציון, תעשה מה שאתה רוצה. אבל לא מחייבים אותך, אין מצווה חיובית לעלות להר הבית, ולכן אם אתה רוצה זה רשות, והרשות שלא תהיה עם סכנה. קורבן פסח זה לא רשות, קורבן פסח, קורבן מי שמבטל פסח, אותו זה קרת. קורבן פסח אתה יכול להקריב, אבל במקום שיהיה בטוח שאפשר להקריב. מותר אבל... להיכנס לעזרת מהמתים לשם הקרבת קורבן שמעתי, פסח. עוד פעם שמעתי, אל תגיד את כל אז הידיעות אין, שלך. אז אין שום איסור להקרבת קורבן פסח. לך אין, אתה יכול מצידי גם לנחות באמצע, אבל הנקודה היא, מה שאני צריך להגיד לאנשים זה את מה שצריכים להיזהר. אתה יש לך ביטחון, תגיד להם מה שאתה רוצה. אז אפשר להגיד להיזהר, למה היום, כיום אפשר אומרים שזה איסור קרת 100%. האיסור קרת הוא ודאי לא בכל מקום, אבל כיוון שלא יודעים להגיד בדיוק מאיפה עד איפה, וסטייה קלה יכולה לעלות בקרת, לא עושים את זה, אין מצווה כזאת כרגע, אין בכלל מצווה. אז מה פתאום שאדם יעשה? במקום שיש סכנה, לא עושים. פשוט מאוד, זה הכל, זה הסיבה. לא צריך יותר מזה. תודה רבה. כן. כן, הגברת שם, תן לגברת שם. כן, גברת. טוב, כבוד הרב. אני רוצה לבקש ברכה לאחותי.
שומרת תורה ומצוות? כן, היא חולה, היא בבית, יש לה סרטן. איפה? היא בקריה. לא, איפה בגוף? לא, כאילו, היא בלאפלאף, כאילו. היא עשתה ניתוח, כאילו, קיסרי. זה מסוכן מאוד מאוד מאוד. כמה אחים אחיות אתם? רגע, אנחנו 5 אחיות, כאילו, אנחנו, ברוך השם, בארץ, אנחנו, כאילו, עם האבא שלנו, כאילו. כן, כל המשפחה. אתם תהיו מוכנות לטענות 40 יום תענית לרפואתה? כן? כן. בסדר, אם תטענו לרפואתה ותתפללו כל יום בשבילה. כן, אני קראתי בשבילה כאילו תהילים כל יום. כן, אבל לטענות 40 יום, את יודעת מה זה? כן. מה זה? כן. מה זה, נו? רגע. מה עושים 40 יום? לא אוכלים ולא שותים, מהבוקר, מעמוד השחר, עד צאת הכוכבים, 40 יום. אבל תראה איך אנחנו יכולים לחיות, כאילו, בלי אוכל, בלי, כאילו. זה נקרא, תענית 40 יום? וואי. אז מה את אומרת, כן? 40 יום צריך לטענות, כמו... לא, כאילו, אני שואלת, בערב אפשר לאכול, כאילו? כן, כן. אחרי צאת הכוכבים, את יודעת מה זה צאת הכוכבים? כתוב בלוח שנה, צאת הכוכבים. בבוקר, מעמוד השחר, לא אוכלים. עד צאת הכוכבים. ואז אוכלים מה שרוצים וכמה שרוצים. מתחיל עוד פעם עמוד השחר, לא אוכלים. במשך 40 יום, חוץ משבת, ראש חודש, בחגים. זה אוכלים. אבל כל השאר רצוף לא אוכלים, בלי הפסקה, 40 יום. וואי. וואי, וואי, וואי. עכשיו זה... לא, אולי כאילו, בעזרת השם, אולי היא יכולה, כאילו. תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. הייתה גזרה של המן על עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אסתר המלכה אמרה שכולם יצומו 3 ימים, לילה ויום, רצוף, לא אוכלים ולא שותים, יום, לילה, יום, לילה, יום, לילה, 72 שעות. זה שקול ל-40 יום שאמרתי לך. אבל ככה ביטלו את הגזרה של המן. זה הכוח של התענית הזאת. יש אפשרות גם לא 40 יום, 3 ימים רצוף. או יומיים, שזה שקול כ-27 יום, ועוד 13 יום. או יומיים, הפסקה יום, ועוד יומיים. רצוף. אפשר, אין בעיה. אבל השאלה אם זה יספיק. אבל כשרואים שבן אדם מוכן לצער, מוכן לצער את עצמו שיחיה שני, ובפרט אם זה המשפחה הקרובה, זאת אומרת, לא רוצים לוותר על האחות הזאת, זה עושה רעש בשמיים. אבל אם לא מוכנים, אומרים, לא, מה אני, בשביל שהיא תחיה, אני אפסיק לאכול? אז זאת אומרת שהיא לא חשובה כל כך. אבל אם בן אדם מוכן להתייסר, להשתתף בצער של השני, זה מראה בשמיים דבר גדול. ועשו את זה הרבה בכמה מקרים, וזה הועיל. לכן אני אומר את זה, אם לא, לא הייתי אומר את זה. ויש פה אנשים שצמו 3 ימים, ויש פה גם בן אדם אחד שנמצא פה איתנו שצם 6 ימים. בעצם 2 יש פה היום. שצמו 6 ימים, רצוף. לא אכלו ממוצא שבת עד יום שישי אחרי קידוש, לא אכלו ולא שתו. זה נקרא תענית הפסקה. וזה שקול כמו אלפים של תעניות. אז זאת אומרת, אם בן אדם מוכן להשקיע, בכבוד. שאלת אותי, בלבלב כמעט אף אחד לא ניצל. זה העניין של זמן רק. לכן אם רוצים לשנות גזרה לחלוטין, צריך נס. בשביל לעשות נס, צריך שגם אדם ישנה את הטבע שלו. בטבע שלו הוא רוצה לאכול ולשתות, והוא מוכן לשנות את הטבע שלו, ולא לאכול ולא לשתות, בשביל ששני יחיה.
אם עושים כזה דבר, זה עושה רושם גדול בשמיים. תחליטו, ואם כן, תודיעו לי. תודה רבה רב. בהצלחה. כן, יהודי פה בשורה ראשונה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני בחור צעיר, בן 76. יש לי רק שני ילדים, בלי הנרע, גם זו לטובה. ואני יודע שהתפילות תמיד עוזרות, אבל אין לי כבר סבלנות. וזה לא זז. החבר'ה שלי, זהו, הם תקועים. הם לא יכולים, לא חזרים בתשובה, והם גם אנטי. אז אני מפסיק אפילו לנסות לשכנע, למרות שקרה לי הרבה פעמים בהזדמנות להגיד מילה פה ומילה, אבא, עזוב אותנו. מה אני יכול לעזור? שמעתי, הם למדו באקדמיה. הם למדו באקדמיה? מה פירוש? כן, אוניברסיטה, כן. זאת הבעיה. שני, אני יודע. אתה לא מחדש פה, אני יודע, ברוך השם, אבל סליחה. אני... טוב. אני מבקש סגולה, משהו, תפילה שאני אעשה או משהו. רק שנייה, שנייה, שנייה. אני אגיד לך מה תעשה, בעזרת השם, בעזרת השם. לא רק זה, הם גם לא נשואים, לא רוצים להתחתן. אין צאצאים. אין המשך. זה קשה לי עם זה. אין המשך, כן. תקשיב. אתה בעזרת השם תקבע לך שעתיים כל יום רצופות בתענית דיבור ללמוד במשך 3 חודשים רצוף, כולל שבת וחגים. אתה לומד כל יום. שעתיים רצופות. תעני דיבור. שעתיים... לימוד ותעני דיבור. כן. שעתיים רצופות. כן. בתעני דיבור. אתה לומד תורה. כן. חוץ מתהילים וחוץ משניים מקרא ואחד תרגום. אתה לומד גם... תורה. לא, חוץ, חוץ. זה, זה לא. גם זה וגם זה. זה לא בחשבון. כן. זה לא בחשבון. תלמד. תורה, משנה, גמרא, הלכות, מדרשים. אני לומד, אני לומד. אין בעיה, אבל שעתיים רצוף. בתענית דיבור, אתה לא אומר שלום, ולא עונה לטלפון, ולא אומר עליי. משהו, כלום. כן. 3 חודשים כולל שבת וחגים. מתי זה יום? מהבוקר שאתה קם עד שאתה הולך לישון. זה יום. כן. אם דיברת בטעות, אתה מתחיל את השעתיים באותו יום. מהתחלה? כן, את השעתיים מאותו יום. עוד פעם. אם פספסת היום, אתה מתחיל 3 חודשים מחדש. וואו. ומה חשבת? עכשיו, זה אתה עושה, וכל פעם בסיום הלימוד שלך אתה מתפלל עליהם בשמותם ואומר... אני שש... מתפלל כל 18, אני מתפלל בשבילות שבוע. אבל זה לא כמו שאתה עושה אחרי שעתיים. כן. אינפוזיה עם הקדוש ברוך הוא. כן. כשאתה מחובר אליו שעתיים רצוף זה אחרת. זה דבר אחד. דבר שני, אתה תיתן צדקה כל יום בשביל, ש... בשבילהם אבל. צדקה בשבילם, לשמותם, כן. שזה יעמוד לזכותם. כן. עכשיו תגיד לי את שמותם, ואני אברך. אלינור בת אסתר. אלינור. בת אסתר. ו? ויהונתן. ויהונתן. ויהונתן ישראל. ישראל, בני אסתר. בני אסתר, גם. השם לא, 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 יהונתן בן אסתר גם. מה אמרתי? בני אסתר. כן. השם יזכה אותם לשוב בתשובה. יותר נכון, קוראים לה אתי. כולם קוראים לה אתי. איך קראת לה ב... אתי. אתי? בזמן הנישואים שהייתי איתה. לא בנישואים. אלא. לא הבנתי. אשתך משעה שנולדה קראו לה אתי או אסתר? קראו לה אתי, אבל... לא, מתי שהיא נולדה? אין לי מושג, אני לא זוכר, אני לא יודע. אני חושב שקראו לה אתי תמיד, מאז ומתמיד. לא היית בזמן שהיא נולדה? כן, נתחיל מחדש עוד פעם. אלינור... בת... בת... אתי אסתר. אתי אסתר, או, זהו. ו... יהונתן... יהונתן... ישראל... ישראל בן אתי אסתר. השם יזכה אותם לשוב בתשובה שלמה. אמן, מזיווג. להפוך לבבם לטובה, וזיווגים הגונים. אמן. וצאצאים מרובים. אמן. תהיה בריא. שכוח כזה. תהיה בריא. כן, תן לילד החמוד פה באמצע.
רציתי לשאול את הרב, איך זה שאתה מחזיר אנשים בתשובה בלי לבנות להם בניין אמוני? בלי אני... לבנות מה? בניין אמוני. אני רואה שאתה כאילו בסרטון, בשנייה אחת בן אדם חוזר בתשובה בלי לדעת באמת מה הוא עושה. הוא לא יודע בדיוק למה מחר הוא יניח תפילין לגמרי, הוא לא יודע למה הוא עושה כל דבר. אני אגלה לך סוד שיש הרבה דתיים שגדלו דתיים, והם גם לא יודעים אם הם מאמינים בשם או שזה מה שלימדו אותם. ואם ישאלו אותם, תוכיח לי שיש השם, גם לא ידעו להוכיח. לא אמרתי שזה טוב או משהו. לא משנה. אז גם בבית לא לימדו אותם, וגם בישיבה לא לימדו אותם אמוני. ודבר נוסף, אתה צריך להבין שרוב אלה שנשארים יותר חזקים, זה דווקא בעלי תשובה ולא דתיים מלידה, כי אלה מחפשים בחוץ, ואלה מחפשים את הבפנים. אז למרות שאתה לא מלמד אותם את הכל בערב אחד, את כל השולחן ערוך, ואת כל ההלכות, ואת כל האמונה, ואת כל יראת שמיים, ואת כל המידות, כי אי אפשר להספיק, מה אני יכול לעשות שאי אפשר להספיק, אז בכל אופן הם ממשיכים לבד. מי שמראים לו את הדרך ואומרים לו זה הכיוון, הם כבר מוצאים את הדרך אחרי זה. בכל מקום היום יש כוללים, וישיבות, ויש שיעורי תורה, ויש רבנים, ויש הכל, והם כבר, אתה מבין, מתחברים ישר, מוצאים איפה שזה, כמו שאם אני אומר לך שספורט זה בריא, והלכתי. הלכתי. נו, מה יהיה? אם אתה רוצה לעשות ספורט, מה תעשה? אתה תיגש לאיזשהו מקום, איזה מגרש או איזה מקום, תשאל חבר'ה, איפה אפשר לעשות פה ספורט? תגיד לך, פה יש מכון, פה יש כאן, פה יש מגרש, פה יש כדורסל, פה יש כדורגל, מה אתה רוצה? מה זה? אז מה? אז מה אתה חושב שבערב אחד יגידו את כל התרגילים ואת כל הזה? אין דבר כזה. לא, אבל תהליך תשובה זה דבר שאתה בונה לאט לאט. מאיפה אתה יודע? אני חושב קצת בהיגיון. אתה חושב, הבנתי, אבל ההיגיון שלך בן כמה אתה? עוד מעט 17. ואני עוד מעט 64, ואני 40 שנה במקצוע, ואני יודע בדיוק מה הצלחתי לעשות, ואתה בא לי בגיל 17 ואומר לי איך צריך לעבוד. יפה מאוד. כן. אני חושב שבן אדם שחושב משהו, אני חושב, זה חשוב. את זה עם היגיון. קודם כל. הוא צריך ל... הוא עושה משהו שיעשה את זה עם היגיון. קודם כל אני חושב זה דבר מאוד חשוב. רק צריך לחשוב נכון. אז תסביר לי מה לא הגיוני. לא שלא הגיוני, הכל הגיוני, רק אין חכם כבעל ניסיון. שמעת על דבר כזה פעם? כן. מי בעל ניסיון, אני או אתה? אני לא יודע מה הדרך של האנשים שהחזרת אותם בתשובה. אני שואל אותך שאלה, מי יותר בעל ניסיון, אני או אתה? אתה. יופי. כמה החזרת בתשובה? אני לא החזרתי. אמונית, הצלחת עם מישהו? אולי קצת. אולי קצת. אז אני אומרים מספרים מאוד גבוהים של מאות אלפים של אנשים שבנו בתים שכולם על אדני התורה. וכולם היו אצלי רק בהרצאה אחת. אבל זה נכון לעשות את זה בלי לדעת למה? בטח שזה נכון. לחזור בתשובה ערב אחד בלי לדעת כאילו... לא הבנתי, אם אני עכשיו נמצא בים ורואה שבן אדם תובע, אני מרים אותו לאיזה חסקה וממשיך להציל בן אדם אחר. ואני לא יודע מה קרה איתו אחר כך. פתאום אחד אומר לי, לא, תחזיר אותו למים. אתה יודע לאן הוא ילך אחר כך? מה קרה לך? איך אתה משאיר אותו לחסקה והולך? מה אתה רוצה שאני אעשה לו? שנקנה לו דירה גם? אתה לוקח תהליך תשובה קטן, ובאמת אתה משאיר אותם ביער לבד, הם לא יודעים מה לעשות. בדיוק, וכולם מצאו את הדרך. מאיפה אתה יודע שמצאו את הדרך? אולי עכשיו הם עושים דברים בלי היגיון. אתה יודע מה זה עולם התשובה? אתה יודע מה? בוא אני אשאל פה בציבור. מי חזר בתשובה דרכי שירים את היד? לא הבנתי. אני לקחתי אתכם לאיזשהו מקום אחרי שדיברתי שיחה? תראה, יש פה לבעל מבניין. לא קניתי לך בית? לא קניתי בית. הכרתי אותך כשדיברתי בהרצאה? הכרתי אותך? לא הכרתי. איך הם חזרו בתשובה? אז בוא אני אגיד לך מה אני חושב על האנשים האלה שהם עושים דברים בלי היגיון. נכון. ולדעתי טמטום לגמרי. נכון. אין טעם לעשות דבר כזה. נכון, אתם צריכים לחזור בשאלה. אולי עכשיו הם בדרך של שהיא טעות. נכון, אז הם צריכים עכשיו לחזור בשאלה, להוריד את הזקן. איפה אתה יודע שזה נכון? לא, זה לא נכון, ברור. אתם חייבים לחזור בשאלה קודם כל, להגיע אליו. לא, הם צריכים לדעת למה. לפני שהם מקיימים, הם צריכים לדעת למה. לא, אין דבר כזה, לא. הם לא יודעים למה. זה נקרא אני חושב של בן 17, לכן קראו לגיל הזה טיפש 17.
תודה רבה, תהיה בריא. כן, בבקשה, תן הבחור שם. הוא לא אומר את זה, שתבינו, הוא לא אומר את זה בגלל מה שהוא אומר, בגלל שהשיטה שהוא מבין שצריך זה לאט לאט, לקרב, ללמד, 40 שנה, 50 שנה, עד שאיך שכי, כי אצלהם לא מצליחים לעשות את זה בערב אחד, אז זה לא מסתדר להם. כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני קודם כל אשמח לקבל ברכה, רפואה לאבי. שומר תורה ומצוות? כן. שמו? אילן בן אברהם. אילן בן אברהם, רפואה שלמה בתוך שער חולי עמו ישראל, מהרה. רק שנייה, כדאי לברך את האנשים האלה כשהם לא יודעים אפילו מי ברך ומה יקרה, או שצריך קודם ללמד אותם מה זה רפואה וחיים והכל. אני לא מכיר את אבא שלו. יכול להיות שאני עושה גם טעות. לא, אבל יכול להיות שאני עושה גם טעות בזה שאני מברך אנשים, ובסוף הם יהיו גם בריאים בטעות. אז לך תדע מה יהיה אחר כך, אולי הם יזיקו לאנשים, יריבו משכנים. כי המעשים שלו הם טובים, הוא גומר חסדים טובים. קדימה, דבר שני, כן. כבוד הרב, חזרה בתשובה על ידי, להשם על ידי אהבה, האם זה מידה טובה? חס ושלום, כופרים. צריך להתרחק מהם כמרחק שמיים בארץ. לא, אני רציני, האם זה מידה הכי טובה? מה? האם זה מידה הכי טובה? מבחינתך. מה מידה הכי טובה? לחזור להשם. באהבה. האם לחזור? לא הבנתי, אתה אמרת קודם עדי אהבה, לא, מה אמרת? לא, אז לא הבנתי. על ידי אהבה. חשבתי השם מרחם שאתה אומר, יש כאלה שנקראים כת עדי אהבה, ככה הם קוראים לעצמם, אלה כופרים. סליחה, סליחה, לא שמעתי אותך ברור. האם כדאי לחזור על ידי אהבה? ודאי, אבל אף אחד לא יכול. בשביל לאהוב את השם, לא כל הצדיקים זוכים לעבוד את השם מאהבה. תקרא רמב״ם, הלכות תשובה, פרק עשירי, זה מה שהוא אומר. רק אברהם אבינו שהיה אוהב את השם והיה מחזיר את כל העולם בתשובה. זה נקרא מאהבה. מאהבה זה לא שתהיה אוהב לבד, אלא שתהיה מאהיב את השם על הבריות. לא כל אחד זוכה. וזה לא להגיד, אני אוהב אותך, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך, זה לא זה, זה בכלל לא זה. הלוואי שנזכה לעבוד את השם מיראת הפחד, הלוואי, הלוואי. אחר כך יש יראת הרוממות, שזה השיא. אהבה זה מדרגה שלא כל בר אנוש זוכה לה בכלל, גם אם הוא צדיק גדול. תקרא את הרמב״ם ותבין. אז אדם יחיה כל החיים שלו בפחד? הלוואי, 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 הלוואי. אז הוא לא יעשה עבירות לפחות, כי הוא חי בפחד. לעולם יהיה אדם מפחד, כתוב. למה השם נטע בנו את הפחד? אתה יודע למה הוא נטע בנו את הפחד? אם לא היה לנו פחד, לא היינו מתייראים מכלום. הרי הדבר היחידי שעוד יכול לעצור אותנו מלעשות עבירות, זה הפחד. אבל מה? אנשים לא פוחדים מהשם, עובדה שהם עושים עבירות, אז איפה הפחד? אז מה שייך להגיד אני אוהב את השם, אם אתה מסוגל לעבור עבירה אחת? אם אתה עובר עבירה אחת במזיד, ביודעין, אתה נקרא רשע. אז איך אתה יכול להגיד שאתה אוהב את השם? כמה אנשים לא עוברים אפילו עבירה אחת? אז איך הם הגיעו לבקשה לאהוב את השם? אם אתה אוהב את השם לא תעשה דבר שגורם לו צער, נכון? אז אם אתה עובר עבירה, ודאי שאתה גורם לו צער, כי הוא לא רוצה שתעבור עבירה, והוא לא רוצה לתת לך עונש, ואתה מאלץ אותו לתת לך עונש. אז איך אתה תוכל לאהוב את השם, אם אין לך פחד בכלל? זה מתחיל בפחד. לכן אתה אומר, לשם יחוד קודש בריך ושכינתה, בדחילו ורחימו. מה זה דחילו? בפחד, ביראה. ואחר כך הוא רחימו, אחר כך אהבה. אבל זה רק אחרי שיש לך פחד, אם אין לך פחד. איך? אז החזרה בתשובה צריכה להיות קודם כל על ידי פחד? הלוואי, אני חוזר, כמה פעמים אני אצחק אבל הלוואי. אבל הוא לא יכול להחזיק, הפחד זה... הפוך! הפחד. אדם יגיע למצב שהוא כבר לא יותר מפחד. לא זה הדור שלנו, אנחנו לא דור שהם מפחדים. אז הוא ודאי שלא יאהב את השם. כי אם אין פחד הוא לא יכול לאהוב את השם.
איך אתה יכול לאהוב את השם ולעשות מה שהוא לא רוצה? איך אתה יכול לאהוב? אבל אדם כבר, יש פה אנשים שלא מפחדים מגיהנום. לא הבנת, זה מפחיד אותי, אתה חושב? שיכנסו לגיהנום, מי שרוצה, למה לא? עדיף שיהוב, זה לא מאשר... אבל הוא לא יכול לאהוב, זה שקר. אתה לא מבין להגיד אוהב, זה לא אוהב. אני אומר לאבא שלי, אני אוהב אותך. אז הוא אומר לי, בוא תהיה אצלי שבת. לא, אבא, אני נוסע לאלת. אתה אוהב אותו, הוא ביקש. אז תהיה אצלו בשבת, למה אתה הולך לאלת? כי אתה אוהב את עצמך, כי אתה רוצה להיות באלת עם חברים, אתה לא רוצה להיות אצל אבא שלך. אז מה זה שווה שאתה אומר, אני אוהב אותך? אחרי אלת? לפני אלת? מתי אתה אוהב? מתי שאתה רוצה? זה אוהב? לא עשית לו שום עבירה. אתה רק לא שומע על מה שהוא אומר, זה הכל. אם השם אומר משהו ואתה עובר על דבריו, איך אתה יכול להיות אוהב? זה לא עובר על דבריו. לא הבנת, זה לא אוהב, אוהב. זה סי, סי. אתה יודע מה זה סי? זה שאתה משועבד לשם, אין לך רצונות בכלל, בכלל, שום רצון. הדבר היחידי שיש לך זה לעשות רצונו יתברך. לא משהו מבקש. רצונו. רצונו זה אפילו לא מבקש. לא תתרייג מצוות. זאת אומרת, אתה מקיים את כל התרייג, ועכשיו אתה עושה אנשים נוספים. זה נקרא ואהבת. להיות מאהיב את השם על הבריות, כאברהם אבינו שנאמר, ואת הנפש אשר עשו בחרן. ככה אומר הרמב״ם בספר המצוות, מצווה ג'. זה נקרא ואהבת. כשתגמור עם כל המצוות לעשות, ולא תעבור שום עבירות אף פעם, ואז תעשה אנשים אחרים, אז תוכל להגיד שאתה אולי, אולי אוהב השם. אולי. אולי. תקרא רמב״ם פרק עשירי ותראה בדיוק מה שאמרת. מה שנותר זה לפחד. הכי טוב, הלוואי, הלוואי, הלוואי. הלוואי שנהיה פוחדים מהשם יתברך, הלוואי. אנשים פוחדים משוטר יותר מהקדוש ברוך הוא. רק שומעים את הצ'קלקה ותראה איך הם מורידים את הרגל מהדוושה. הרב, בסוף אני רוצה לסיים איתך בברכה, אם תוכל לברך אותי שאני אוכל יותר להתקרב להשם על העירה וגם על אהבה. מה השם שלך? ראובן בן אילן, ולהחכים בתורה. ראובן בן אילן, השם יזכה אותך לפחד מהקדוש ברוך הוא, לירום ממנו, ובסוף בעזרת השם במהרה בעגלות זמן לאהוב, לאהוב, כן, כמו שכתוב ברמב״ם. תהיה בריא, כן. שאלה אחרונה רבותיי, תן לבחור בכתום. שלום עליכם כבוד הרב. שלום וברכה. רצינו להכיר תודה לרב שזיכה אותנו לאורך כל השנים להתחזק בעבודת השם, לשמוע את ההרצאות שלך מאז שהיינו ילדים. זה קירב אותנו לעבודתו יתברך באמת, וזיכה אותנו להרבה... הרבה הזדמנויות חזקות וטובות להתקרב לעבודתו יתברך, ועל זה אנחנו רוצים להודות בשם כולם, אני מאמין שכולם שמעו את ההרצאות והתחזקו בזכות זה. כן. עכשיו רציתי קודם כל, בנוסף לזה, לציין, זכינו היום, זה יום קפה בטבת, יום הר גריזים, יום שבו כותים מצאו להשמיד בית מקדשנו. לישינו לאלכסנדר מוקדון, באלכסנדר מוקדון ועלה עם חילותיו להחריב את בית המקדש, ויצא שמעון הצדיק בלבוש כהן גדול, הגיע, נפגש עם אלכסנדר מוקדון, וברוך השם, ביום הזה אלכסנדר מוקדון בנצח חמה השתחווה לשמעון הצדיק והכיר בגדולת הצדיק האמת, צדיק יסוד העולם באותו זמן, ואמר דמות דיוקנוס אל זה, מנצח לפני בבית מלחמתי, ואז התהפכה הקערה על פיה, זאת אומרת, אותם כותים, שרצו להשמיד את בית מקדשנו ואותנו, הקערה התהפכה עליהם, הם הושמדו ובית עבודה זרה שלהם גם כן הושמד. זה יום מבורך מאוד, והשם שזכינו ביום הזה לשמוע דברי תורה מהרב. רציתי לשאול את הרב שאלה, זה ענייני, אני חלילה לא רוצה לפגוע בכבוד הרב, רוצה לדבר את הדברים כמות שהם. הרב דיבר בענייני השחיטה והכשרויות ונבלות הטפות שמאכלים וכיוצא בזו,
יש לי חבר שהוא עבד כשוחט במשחטת עוף טוב במשך כארבעה חודשים. הוא הסביר לי באופן נרחב כיצד מתנהלת כל מערכת השחיטה שם, כיצד הבידוק נעשה, הרמפות שמעליהם עומדים המשגיחים, מצלמות הפיקוח, כל דקה וחצי הקו עוצר ל-15 שניות, שוחטים, שוטפים את הסכין, מנגבים את זה על הבגד שלהם עצמו, על הסינר, ובודקים את חדות הסכין. חיוצא בזאת בהמשך, אם מוצאים גם בסכין, גם ביבש, כשבן אדם יורד מעליים, שזה בין 25 דקות ל-40 דקות, גם איזה כן. איזה הכשר זה שם? הרב אוירבך. טוב. במשחטה טוב טוב בבית שעה. תשכח מזה. כשתגיע לשם ותראה את הדברים בעיניים, תראה שאין הדברים כך. עכשיו, דבר נוסף שאתה צריך לדעת. אחד, דיני שוחט. שוחט צריך להיות ירא שמיים מרבים. שוחט צריך לחזור על לימודו אחת לחודש. שוחט צריך להגיר את כל ה-70 תרפיות. שוחט צריך שלא יהיה לו פלאפון, לא טלוויזיה בבית. שוחט צריך לבדוק את השחיטה שהוא שוחט כמו שצריך. בדיקה ברטוב במהירות שבודקים לא מועילה לבדיקה מדויקת. צריכים לבדוק ביבש. נכון שיש סומכים על הרטוב, אבל הרטוב היבש זה מרחק גדול מאוד. אם שוחטים 20 בדקה, קשה מאוד לבדוק. היד כבדה, עוף שוקל בין 1.5 ל-2.5 קילו. תחילת היום ולקראת סוף היום, אחרי 4 שעות, עם הפסקות אפילו, היד כבר לא מרגישה אותו דבר. שוחטים מגיעים הביתה, הידיים שלהם רועדות בגלל הקושי. יש כאלה שמכריחים אותם גם לעבוד 2 משמרות, כי לפעמים יש חגים ודברים כאלה. זה רק בחלק של השחיטה. בחלק של השחיטה בסכין, בהתחלה ברוב המקומות זה סכין בסדר גמור, אבל אחר כך, אחרי מספר שחיטות, סכינים נפגמות. יש הרגשים שמעבירים בבתי מטבחיים, כיוון שאי אפשר לחכות ולסדר סכינים כל פעם, זה לוקח הרבה זמן, ואז מכשירים גם בהרגשים, קוראים זה הרגש קל, קוראים זה חוסר חלקות, יש להם שמות כאלה ואחרים. אחר כך יש את הבדיקות שנעשות, והבדיקות נעשות באופן כזה ואחר. יש מקומות שיש בהם מליחה על ידי ערבים ולא על ידי יהודים. יש מקומות שהבדיקה של צרירות דם גם נעשית על ידי יהודים או לא יהודים. יש מקומות שבודקים את הריאות באופן כזה ואחר. יש מקומות שבודקים את צומת הגידים רק סטטיסטית ולא כל עוף ועוף. ועוד הרבה הרבה בעיות שאתה לא מודע להם. ומישהו הורגל בשחיטה כזאת, מבחינתו זה בסדר, כאילו זה הכל נעשה, כאילו, כן, לפי מה שהרבנות מבקשת, לפי מה שזה. אז זה רבנות, ורבנות זה הכל מדגמי, ולא נבדק אחד-אחד קודם כל. אז לכן אנחנו מכירים, ויש לי דווקא סרטות מאותו מקום, שסריטו לי גם וטרינרים שישנים בתוך, איך קוראים לו, הליין, ושלא בודקים, ולפעמים רואים גם ליין שנוסע לבד, ואין אנשים אפילו שמסתכלים. יש לי הרבה חומר מכל מיני משחטות בתי מטבחיים, ואנשים שעבדו שם. למה שאני הגעתי ואני אומר, אני אומר באחריות גמורה, והשמעתי את זה בדיוק, ואף אחד עדיין לא טבע אותי משום מה. כי אם יתבעו אותי, אני אשמח מאוד להגיע עם ההוכחות לבית משפט, ואז הוא יכתוב בדיוק, לאור הבדיקה, מה כן, ותראה כמה ייסגרו. לכן אל תסמוך על סיפורים של אנשים שנמצאים במקומות שהם צריכים להצדיק איך הם נמצאים במקום שמוציא נבלות וטרפות. הרי כל מי שנמצא במקום שמוציאים נבלות וטרפות, אסור לו להיות שם כי הוא שותף בפשע הזה, כמו אלה שעושים אותו, אפילו שהוא לא עושה, הוא את חלקו עושה טוב, אבל הוא יודע ולא מטריע בציבור, הוא בעצמו עבריין כמו אחרים. מה הוא יגיד? שאני נמצא במקום כזה ואני חלק מתוך המארג הזה? אז הוא צריך להגיד שזה בסדר. זה כל בר דעת צריך להגיד. מה יגיד? הוא כבר סיים לעבוד שם, עבר שם רק 4 חודשים. זה לא משנה. אבל הוא מסביר לי עובדות אחת לאחת. שמעתי, העובדות שאתה שמעת הן עובדות שהוא השמיע לך, ואני שמעתי ממקום זה,
יש לך צילומים של בית שאן, של מה שכתב בבית שאן? אני אגיד לך, כן, יש לי צילומים, כן, יש לי צילומים ששלחו לי באינטרנט בדיוק מה נעשה במקומות אלה. אז לכן... אפשר לראות אותם? איך אני אוכל לראות אותם? להראות לו, כאילו, כי הוא בפועל תיאר לי... הוא לא צריך לראות, הוא בעצמו יודע, אבל אם ירשה לי הבן אדם, אני הרי לא פרסמתי אותם, יכולתי לפרסם אותם. רק הבן אדם שנתן לי אותם, נתן לי אותם בשביל שאני לא אחשוף אותו, כי ידעו מי עשה את זה. אז לכן הוא נתן לי את זה, תראה מה יש, וזה מה שאני יודע שיש. אז אין, כאילו בפועל אין לנו אפשרות לראות את זה, או שיש אפשרות? זה מה שאני שואל. כדי להוכיח לו, אני אומר. עניתי. כן. עניתי. אם הבן אדם יסכים לחשוף ולהפסיד את מקור פרנסתו, אין שום בעיה. אני אשמח הראשון לפרסם. בסדר. אז זה אחד, זה נשאר בערפל. בדבר הבא, הרב דיבר על זה שהוא שחט כמות של עשרות של פרים, ומתוכם נמצאו שניים, שלושה שהם חלק. 135 יצא 3. אז הוא גם אותו שוחט, עשו שחיטה של כמות של עשרות של פרים בצפון, אצל דרוזי, שנותן את כל הזריקות והטיפולים בזמן. כל ה... לא זאת, נראה לי 40 ל-50, כל הפרים יצאו חלק. הסיבה שאנשים לא יצא להם חלק, הם חוסכים בכסף הזריקות על הטיפולים. הבחור שאמר לך את זה משקר, בשקר גמור. אין בעולם דבר כזה שחמישים זה תלוי בטיפולים, זה לא קשור באכילה ולא קשור בכלום. רוב הבהמות היום הם טרפות, לא יכול לצאת יותר מ-20%. זה בלוף שאין כדוגמתו, ומי שאומר לך אותו הוא סהרורי. הרב עובדיה יוסף אמר שיותר מ-20% לא יכול להיות. הוא אמר שהוא מוכן להראות לרב, אם הרב מעוניין, הוא אמר שהוא מוכן להכיר. אני מוכן, אני מוכן לבוא עם מצלמה ולצלם. ואני אוכיח לכולם שהוא סהרורי. הבנת? מתי רק תגיד לי, אני מגיע עם מצלמה, מצלם, ואני רוצה לראות 50 ראשי בקר, יוצאים 50 חלק, בלי סרחות, בלי רירים. אם יהיה כזה דבר, אני מודיע לכולם שאני שקרן רמאי. בעזרת השם, שחלילה של... לא, לא, לא חלילה, אדרבה. לא יפגן שמו של אף יהודי. אדרבה, אדרבה. אם יש בהמות שירדו מהשמיים, אני אשמח. מתי, מתי אנחנו נקבע? אני אשמח לעשות... עכשיו תשאל אותו בטלפון. אפשר? כן, עכשיו, עכשיו. טוב. נקבע, הנה שכולם ישמעו, ואני בעצמי מגיע עם המצלמות, נצלם ונראה 50-50. מדהים, הוא פתאום מתקשר אליי. יאללה, קדימה. כי הוא רואה עכשיו את השידור. כן. יש שני אייפונים לשבירה. איפה הבחור ששובר בו עם הפטיש? איפה הפטיש? עכשיו בהרצאה. כן, אבל במקום שזה לא ישבור את הרצפה. איפה שיש, יש איזה בלוק או משהו שעליו אפשר? רגע. רגע. מה? מה? כן, מי שרוצה בעזרת השם, מי שלא אוכל בשר או אוכל מעט או לא מסיק כמו שאנחנו אמרנו, יש אפשרות טופו להשיג למעלה סויה של ארוחה מן הטבע בארבעה טעמים, במחיר זול מאוד, תוכלו בחוץ לראות ולהתרשם. לך קרוב יותר לשם שהמצלמה תצלם, כן? תדע לך, זה לא נשבר מהר. כן, אז קדימה, תגיד, הרי אני מבער את הרע. תהיה בבעיה. תשמע. כן. כן, מתי אנחנו קובעים? רגע, רגע. רגע. מה אתה מתלהב, רגע? מתי אנחנו קובעים? אוקיי. את הפלאפון לרב, הוא אומר שבוודאי הוא ימצא את זה מחר, הוא יפנה את הרב למקום עצמו, זה דרוזי שמצא. לא אצל מקום, אתה בא איתו, והוא בא איתנו, והשוחטים שלו, לא משנה אם זה הוא, שוחטים בפניי, אני מצלם. אתה שומע אותו? אם יוצא מ-50, אחד לא טוב, אני מפרסם את שניכם. אני אלה... אם יוצא 50 טוב... אני אלה בא להתפרסם. כמו כן, אני... עושה שאר שירותים לציבור. אם 50 יוצא מתוך 50, אתם מפרסמים אותי כמו שאמרתי. שמעת מה אמרת?
הוא לא שמע אותך, הרב, אני אגיד לו את זה. טוב, אז אתה תסביר לו. תקחו ממנו את הטלפון, תעשה לי טובה, וצלם אותו גם כבר עכשיו שיעל בטוח. מעולה. עכשיו, הרב, עוד משהו. עוד משהו. הוא הסביר לי על מתכות איכותיות מאוד שמביאים מיפן, ששם הם ממש מומחים. עזב את השטויות, הוא לא מבין בין מינו שמאלו, מתכות. הבאתי למי שמביא את כל המתכות, אמר, ככל שהמתכת יותר טובה, היא יותר עדינה, והיא יותר נפגמת. למה? כיוון שאפשר לחדד אותה הרבה יותר, וכיוון שאפשר לחדד אותה הרבה יותר, נכון שהיא תשחט יותר מהר ויותר בקלות, אבל היא נשברת יותר מהר. הוא אומר שזה איכויות שיפנים... טוב, טוב, יפן, ג'דתי, שוויצרים יותר טובים מהיפנים, תעזוב, הוא לא מבין בין מינו לשמאלו. טוב, יאללה. ביי ביי. שמשמח אותך, רבי. ביי ביי. אני מאחל, אני סיימתי, אתם תתקרבו לפה. המשפחה של מה? המשפחה של 40 יום תענית, כן, ומה איתכם? מה, מה, מה? תן לה, תן לה, מה החלטתם? שלום רב. קודם כל, תודה לאל, תודה רבה גם לך שהגעת לכאן. כמה זמן חיכינו עם הילד שלי שהגעת לכאן? כמה פעמים שמענו את השיעור שלך מהדרך של האינטרנט, יוטיוב וזה, לא נמאס לנו בכלל. והיום רציתי לבקש ברכה ממך בתוך המשפחה שלי, שיהיה שלום בית, שיהיה בריאות, כדי שאנחנו יכולים להתקיים כל המצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. תודה, אבל למה אמרת הזכרת הבן שלך? למה הזכרת אותו? הוא ממש אוהב אותך, הוא ממש אוהב את הסיור שלך. אה, הבנתי. טוב, בסדר. מה השם שלכם? משפחת מה? משפחת פצ'או. משפחת פצ'או. אני מרים פצ'או. בסדר, המשפחה כולה תזכה לשלום בית, הצלחה, ללכת בדרך התורה. אמן. נהיה לכם בריאות שלמה ואיתנה, בכלל עמו בית ישראל. אמן. יכולים לגשת לפה, אני אתן לכם כיסוי ראש. ציציות, כיפות וברכות. תודה לכל המשתתפים.